בסוף הפרק הקודם ראינו את משמו הגמד מספר לוויירס אפר מה הם עשו בקומה 3, והיא אמרה לו שזה בסדר, היא יודעת למי לשלוח כדי לטפל בזנאתר, שהגיע הזמן כבר. ואנחנו מתחילים פחות או יותר לכם מחרת בבוקר כשאתם במשרד שלה והיא gives you the rundown. עכשיו, האם יש לכם איזה שהם שאלות שאולי היא יכולה לענות עליהם או שאתם אמורים לדעת? איפה הוא נמצא ולאן לכוון את החנית? מה שאנחנו יודעים על הזנאתר זה שיש כניסה סודית למעון שלו איפשהו בווטרדיפ, כנראה כבכמה מקומות בווטרדיפ, פשוט כניסות סודיות מהביוב שלא הרבה אנשים מכירים. ויש עוד כניסה סודית דרך סקלפורט, שגם היא רק יודעת שיש אחת, היא לא יודעת איפה היא נמצאת בדיוק. האם אני יודע איפה זה נמצא כי זה סוד כמוס לפרה ולקנטאור? לא. לא. קובי מבקש את הדיגיטה. אני מבקש ממך מעכשיו להפסיק לרדת אלינו כשאנחנו אומרים לך שאתה בעצם סוס. זה הומור עצמי. יופי. ראי, קובי מבקש דיווח של החיילים שבשטח, כי הוא חבר בפורס גריי. אז הוא רוצה את הדיווחים שלהם. הם סיימו למפות את קומה 3, בסוף של קומה 3, והם עומדים לרדת, הם כנראה היום מתישהו ירדו לקומה 4. והם מצאו את המקומות החשודים בתור כניסה סודית? יש לנו רשימה כלשהי? לא, הם נתקלו ביותר מדי התנגדות ב... מה קרה עכשיו? אוקיי, הווידאו התבלגן לי ואחר חזר שוב. כל מה שהווידאו זז, זה תופס תשומת לב שלי. אוקיי, שוב, מה הייתה השאלה? מה הדיווחים של האנשים בשטח? איפה הייתה ההפרעה? איפה המקומות חשודים בתור כניסה? כשהם סיימו עם קומה 3 הם מצאו יציאות, כמובן מצאו את היציאות לסקלפורט, והם נתקלו ב... בהתנגדות מכוחות הזנאתר והחליטו לא להיכנס לשם לפני שיש הוראות יותר מדויקות מה עושים. אז קובי יבקש את המיקום של איפה היו את ההפרעות, שהוא ידע לאיפה ללכת בתוך המוח. שוב? מה? קובי רוצה לדעת איפה היו את המפגשים, איפה היה את הקרב עצמו. במנהרות שיוצאות מהמאחז הארוס. רגע, קובי is the brute squad, נכון? לא, לא. Very far from it. איפה היא אמרה שהיו חיכוכים? קובי הוא אסאסין של פורס גריי. כן, במנהרות. זה מה שקובי הוא עושה. אני... ערן, אתה יכול... יואל, מה הדמות שלך? יותר... אני לא זוכר מה יואל משחק עכשיו. אני בלגן נייד ושמח. זה יהיה כיף! רגע, אמרנו שאתה משחק... ווילד. ווילד מייג'. סלסטיאל, פאטרון, אוקיי, אז איך אתם עושים את הווילד מג'יק עכשיו? ושאלה, כי... תודה. סך הכל הקסמים שיש לקרקטר, אוקיי? זה בעוצמות, נגיד העוצמה המקסימלית של הדמות, אני מוסר כרגע, שלוש. אבל באופן עקרוני יש לי שישה לחשים, אז זה 100% מתחלק לשש. רגע, משבצות, זאת אומרת, סלוטס יש לך 8. סלוטס, שהסלוטים היותר גבוהים שווים יותר. סליחה, יש לך 3 סלוטס של סורסרר, אוקיי. יש לי 4 סלוטים של לבל 1 ושני סלוטים של לבל 2. אז אנחנו מתחילים נגיד עם פלוס 6? שזה 15% של לבל 15% לבל 1 ושניים של 30 של לבל 2. אז על כל אחד כזה זה הסיכוי שיצא? כן, כל ספי לבל זה 15% ואומר כל פעם שהוא נכשל האחוז עולה לפי הספי לבל לגלגול הבא. עכשיו כל פעם שאני מטיל זה יותר. אם אני אשתמש בכל הלחשים שלי, בטוח יהיה בלגן.
אז אתה אומר שאתה מטיל לחש דרגה 1, אנחנו מוסיפים 15, ואם אתה קולע לזה, אז ווילד סרג'. אם לא, פעם שאתה מטיל לחש דרגה 1, אז אנחנו מוסיפים לזה עוד 15, אם אתה מוריד מתחת ל-30, אז ווילד סרג'. בדיוק. אוקיי. מתי זה מתאפס? שורט או לונגרסט, תלוי שהלחשים מתמלאים. עכשיו, בגלל שוורלוק... השאלה אם אתם רוצים לאפשר ללחשי וורלוק גם להפעיל את זה, כי כתוב זה לא פועל, אז... אוקיי. אם אנחנו עושים את זה פר לונג, אם אנחנו עושים את זה פר שוט רסט, זה לפי דעתי לא יהיה מספיק אימפקטפול, אבל אם אנחנו עושים את זה פר לונג רסט, די מובטח שיקרה משהו, כנראה 2 או 3. זה נפלא. זה א', זה נפלא, ב', אני משתמש בגלגול הראשון שאני משתמש, אני אעשה טייד אוף קאוס, לדאוג שזה יקרה, ויש לי גם וונד אוף וונדר, אז זה גם יקרה. כאילו, וואי סורסר שאין לו סרג' זה כמו לשחק בלי סאבקלאס. אוקיי, יאללה. ובגלל שאני יונטאי, יש לי גלגול הצלה די טוב נגד הלחשים של עצמי. ערן, אני רק רוצה לומר לך, שיחקתי לשחק שלנו ווילד מייג, הבחור בקרב הראשון, בלחש הראשון שהוא מטיל, הפך לכבשה, עשה קריטיקל היט והרג את האויב. אוקיי, עוד שאלות. מי המודיעים שלנו, אם אנחנו צריכים, אם יעדיף לנו לדבר, יש משהו כזה? יש איש קשר. יש איש קשר של ההרפרס בסקלפורט. היו משתפים איתנו פעולה במשימה הזו? נהיה. קובי שואל? אני רק רוצה שתבטיחו שאם אנחנו נפגשים בבויה, אתם לא זורקים אותי פנימה לחדר וסוגרים את הדלת ומקווים שהכל יפחץ. לא, אם אנחנו נפגשים בבויה, קובי אומר לרומש, שרש! וזורק עליו רימון עשן. לא, אני לא זורק אותך לחדר, אני מטיל עליך. חבר'ה, אני... דמדו רוצה לפנות לבלק סטאף, ולומר לה... שנייה, אני רוצה להשלים את מה שרציתי להגיד. יש סוכן של ההרפרס בסקלפורט, בשביל לרגל ולדווח לנו מה קורה, משם אנחנו יודעים את רוב מה שאנחנו יודעים, אבל הוא לא בהכרח יעזור לכל אחד, ועדיין צריך לדחמד אליו. קובי שואל, אם יש הסכם של שיתוף פעולה בין ההרפרים לבין הפורס גריי בנוגע למשימה הזו? אני אתגיד לך שיש לי את ההבנה עם האנשים הנכונים, והם יודעים שאנחנו בדרך. אז רצון טוב, לא הסכם כתוב, הבנתי. הוא מצדיע לה. אנחנו מכירים מישהו מההרפרס? אם אתם מכירים מישהו מההרפרס? כן. לא זוכר אם דמדו הרפרס. תגידו לי אתם. אני שכבתי מישהו מהרפרס. אבל יש סיכוי. ערן, היום בלק סטאף משחררת את קובי כי הוא מצדיע לך? היא פשוט לך מסתכלת עליו וזה לא כזה ככה. דמדו אומר לבלק סטאף, אני מזהה בעיניים שלך את מה שיש אצלי בעיניים. לב שבור. את רוצה לספר לי על זה? את רוצה שנדבר על זה מתישהו? לא. לא סבבה, ונותנת לדמדו כזה חיבוק. יהיה בסדר. יהיה בסדר. בי סטרונג. יש לנו שאתם צריכים? ג'ני מצביק. חברים שנצא? טניה נקרעת מצחוק בפינה של החדר. כן, בואו נצא. אני אומר, ואני עומד ככה על שתי רגליים. אני עולה על המטטה. אוף, וי גו! ויאללה. קובי עולה על האוכה. קדימה, מובש. ג'ני צוות חזק מאיתנו בפורס גריי. הוא ממש חושב שאני אסוס שלו. דמדו מסתכל על טניה. לא חושב, צמד. אני הולכת עם דמדו ומסתכלת עליו ואתה, יש לי הרגשה שאני הולכת לגלם את טינקרבל? דמדו מסתכל על טניה, עושה לה, יש לך התנגדות כלשהי? בבקשה אפשר בלי השטויות הרגילות, והיא מסתכלת עליו ועושה יש אישור. כן, קובי כזה עושה thumbs up לטניה של good job. אני שונא את הקבוצה הזאת, we love you.
האם אתם רוצים... קדימה, להרפתקה! ואני אומר, ומתחילים להתקדם לכיוון ההרפתקה. השאלה שלי היא האם אתם רוצים להיכנס מהנהר או מהמנהרות? מהמנהרות, ברור. כן, מהמנהרות, שם יש לנו את הדיווחים על ההתקלויות. ושם גם אנחנו לא נתקל במים. הוא לא אוהב מים, אוקיי. רומש, אתה בסדר גמור עם מים, פעם אחרונה שהיינו. עשית על ספינה. אני בסדר גמור עם מים, אני רק אומר, אם יש אדמה מוצקה זה עדיף. אני די בטוח שהפעם לא ניפגש בקראקן. דמדו לוקח את לוסה רגע הצידה? כן, יקירי. בוא, עליה למטה תהיתי. סבבה, אוקיי. גו. אנחנו פשוט עופים יותר גבוה, ככה שלא שומעים אותנו. לא עושה, חלקתי סודות ואת אמרת שאת תפצי אותי על זה שגרמת לי לחלוק אותם, אז אני רוצה לדעת אם אני יכול לסמוך עלייך. הבטחתי אז הבטחתי. אוקיי, אז למקרה ומשהו קורה לי, אני משאיר אצלך את המכתב האחרון שלי. היא לוקחת? את המכתב האחרון. בופ! מעולה. למה כן לא היה? אני, I trust your discretion. אם יש משהו שאני זה דיסקריט. Very good. ומורידה אותך. מי מוביל? קובי מנסה לשים לייב, אני מסתכל על הלאה, אבל השמש כואבת לו, אז הוא מוריד את העיניים כל רגע, הוא כזה מנסה, אך! אני מניח שהקנטאור שלנו מוביל, כי... לא, לא, ג'ני מובילה את הקבוצה תוך כדי שהיא מנסה לעשות בדיחות שהן... אפשר להרביץ עם הקרש של הבדיחה, היא כל כך גבוהה? לא עושה. אולי תנגני לנו איזה שיר אהבה, יש לי איזה שיר אהבה בראש. בא לי שתשאירי את השיר הזה שהולך... האם אתם יכולים להרגיש את הקסם הלילה, את הרוגע שהערב מביא? אין יופיל. אני אעשה את סוף חשם, כי קופירייטס. כן, you feel something. אבל זה פרודיה על השיר האמיתי הזה, בסדר. אוקיי. פעם אני משחק פעם, סבבה? סבבה. קדמים, קדימה. אין שום בעיה. כן. ג'ני תתלבד אליך בנגילה. מה? שקט אתה בחוץ. לוסה וג'ני מנגנות ביחד. לוסה מאוד מתלהבת מזה, כי בדרך כלל אין לה שותפים לנגינה. זה מאוד מבאס. אוקיי, אז מי אמרנו שמוביל? רגע, לג'ני גם יש מטאטא, היא יכולה לעוף לידכם? לא, ג'ני הולכת רגלית בקצב שלה, וקובעת את כולם, כי היא היחיד שאין לה לא מטאטא ולא סוס. אוקיי, אז יואל גלגל לך את קופה 4. אני רוצה להגיד שאני שומר 20 פיט מיואל בכל זמן נתון. יואל, אני רוצה לציין שלרומש יש, לא לרומש, לקובי יש רפיר אוף וורנינג. תגיד, רומש הוא בא כאילו מרומש הדרקון? כן. וואו, זה היה מדהים. גאוני, גאוני, אתה חד. חד היום. כמעט כמו הגלייב שלי, שרגע אני אתקבל. ערן, אתה זוכר במה לעצבן בפיץ על ארץ שאף אחד לא מופתע, נכון? כן, בטח. אז אתה זוכר שוויפן אוף וורנינג מביא את זה לכל הקבוצה שבמרחק 30 פיט ממך, כן? אוקיי. אז יש רפיר אוף וורנינג, אנחנו לא מופתעים. השאלה אם אפשר להטיל על הרפיר אוף וורנינג ווילד מאוט? ואז I warned you. אז אתם חייבים. אתם יורדים למטה במסדרונות. אתם יודעים למטה למבוך, קומה 1, קומה 2. יש לי ברום אפליינג, סבבה, הכל טוב. קומה 1, קומה 2, אם מישהו רוצה לקנות המבורגר עכבר בשוק של הגובלינים. קובי יקנה, זה מטעם מקומי. לא עושה תקנה בשביל שיהיה לה. אולי תצטרך. ואתם יורדים קומה 3. You can never know. ודרך אגב, אם האנשי עכברוש וגורלינג וכאלה מדברים על קובלדים, הוא מיד מתעלם מהם ומסתובב. דמדו יקנה משהו לשתות. זה מים די מאופשים. אני קיוויתי ליין, לא משנה.
לא עושה עושה פרזנטיישן וגורמת לזה להיות בטעם של יין. כשאתם באים שם לקנות דברים, יש את ההמבורגר העכבר פה, יש את המים המופשים שם, יש כמה דברים שלא נראים ככה, יש דברים שנראים שרופים מדי, יש דברים שנראים שלא צריך לאכול אותם, גם גובלין לא, ושולחן אחד מלא אוכל משתה, מפואר יין הודו מלא, טונה של ירקות, לחמניות, פשוט מלא בכל טוב. ואתה רואה שאולמן הוא כבר, הוא כבר בערך, הוא כבר קצת ריק, כי שאר האנשים של כוח אפור לקחו קצת, אבל נראה שהגובלינים מאוד מתלהבים למכור את זה. יין, חד משמעית יין. קובי שואל מה? מה לעזאזל? מה? קובי שואל מה לעזאזל קובי? קצת יין. לא עושה יורד לדבר איתם, מה? וואו, איזה משתה עשיתם פה? לכבוד מה זה? אתם רוצים לקנות משהו לאכול? כמה הוא עולה? מה את רוצה? תביא לי יין אחד לחבר שלי. פשוט ככה הולך רגע, בוחר איזשהו, מסתכל שם, בוחר את הבקבוק הפתוח, מוזג לכוס אחת, ואיזשהו גם גביע כזה, לא זהב משובץ יהלומים, אבל עדיין גביע יפה, ומשיט לך ואומר, זה יהיה 5 פיסות כסף. לא יודע, מרגיש לי שזה 3 פיסות כסף. גלגל פרסוויישן. אוקיי. מרגיש לי אצבע לתוך הפה ולהרגיש את הרוח. קובי שואל 18. אולי 4? לכיוון השתיים. לא, אבל כולל הגביע. אנחנו מקבלים גם את הגביע? לא, הגביע זה בנפרד, הגביע צריך להישאר. תראה, אנחנו יוצאים פה למסע. בעצם לעזור ל... לכל המקום הזה, בעצם לדאוג שיהיה הרבה יותר מסחר, ובעצם לעזור לכם. אוקיי, בסדר, 3, אבל אני צריך את הגביע חזרה. טוב, אז תשתה מהר. קחו את הזמן, פשוט צריך את הגביע חזרה, זה הכל. קובי... כמה גובלים יש בעזור? מה? כמה גובלים יש במשוכן? 3-4 בערך. יש פה בערך 30 גובלינים בכל המקום שמסתובבים, שומרים, מוכרים, בונים. דמדו is light-headed. ג'ני נעמדת על השולחן, מסתכלת על כולם ואומרת, גובלינים, תסתכל אליי. ומנסה לנגן פרפורמנס בשביל למשוך את תשומת ליבם אולי מי שגנב לגבי. על השולחן של המשתה? אני רק אדיש שצל לא נמצא בקבוצה הזאת. הם לא מסתכלים לי, הם מונעים איך לעלות על השולחן הזה, כי הוא מלא בחומרה הכי טובה שלהם. על השולחן ליד. אז ככה, הם מסתכלים עליך בצורה מוזרה, ואז ככה, לזה דקה או שתיים, חלק הם מסתכלים, ואז הם פונים לאחרים, רוצים כנף הודו, פשוט ככה תופס את הרגל של ההודו, שולף אחד, קובי שולף מהנרתיק שלו, כלי בדיקה של רעלים מהפויזן ערכית שלו, דוקר את ההודו, מניח את זה על דף בדיקה ומסתכל. אף אחד לא ניסה לגנוב במשך דקה שלמה מהגובלינים כלום? כן, קובי בודק אם זה מורעל קודם. אף אחד מאיתנו לא גנב. שום דבר, זה לא מורעל ו... זה לא מורעל, ומהצבע שאתה רואה והריח, זה נראה כאילו זה טרי, הוכן לפני דקות ספורות. טוב, כמה שעות בודדות. מתי הכנת? אוקיי, קובי מסתכל עליו, חבר, משהו פה נראה לי לא תקין לשיטות שלכם. למה זה טרי? למה זה תקין? זה יוצר מיינור אילוז'ן של כוס יין על השולחן. במקום סטנדרטי שזה נראה הגיוני לחלוטין. אוקיי. אני רק אגיד לכם מה עובר לערן עכשיו בראש, כן, הוא כזה, אני סתם שמתי את הגובלינים, אני סתם שהם ידעו שישו, יקנו איזה שתייה וילכו משם. עוד חמד שהם נשארו שהם יעשו אופה וינסו לגנוב את המדברים. כן, כל הכבוד. אין מה לעשות שחר. אני רק אומר, כיסא. לא, יש סיבה טובה, תמטית וקשורה לעולם, למה יש להם את זה? וחשבתי שזה מעניין להציג לכם את זה. רן, גובין עונה לשאלה, למה זה יש לך דברים הגיוניים ונורמליים וטובים? מה, כמובן שיש לנו כל הדברים פה הגיוניים, נורמליים וטובים, כן. אני מסתכל עליו, אתה גובלין,
אני מכיר אתכם. גם המשפחה שלי מהמערות. מה יש פה? שם הוא מוכר חרבות שאספנו, שם יש חבלים. מאיפה האוכל? ערן, תטיל בבקשה 1d20. למה? תגלה עוד מעט. 15. טניה מוצאת את דרכה מתגנבת ושותה לה מכוס יין שיושבת על השולחן, ועושה את זה מרצונה החופשי ולא כי דמדו אמר לה לעשות את זה. אז זה ככה, הם ככה מסתכלים עליה ורואים את היא מתקרבת, מנסים לתפוס אותה, ושל מי שייך הדבר הזה? דמדו תופס את הראש שלו. אני אומר למי שייך הדבר שלו, לא, צער, עצור, סוכן. אני מנסה להפחיד אותם בזה שהדבר הזה זה סכנה הכי גדולה שהם ראו. למה, מה זה? פעם אחרונה שראיתי פייה כזאת, היו 5 טירקסים שתקפו אותי. אוקיי, אין דברים כאלה במבוך עד כמה שאני יודע. ואני חתבתי עבלה. גם לא היה טירקסים בקוטב שהייתי. אני לא חושב שהיא תתנגד אם אני אגיד, יש פיות שמביאות מזל רע. אז אתם רוצים עוד משהו? וככה, אתה רואה את אחד הגולמים ככה מסתכל על הסקר השולחן, רואה את הגביע היין וזה ככה לתפוס אותו. מאיפה האוכל? זה סוד מקצועי. גם לי יש סודות מקצועיים, אבל אני יודע מה הסודות המקצועיים שלי? ג'ני מתקרבת. קוראים לזה מאסטר בתור דרקון. יורדת ברך לגובה של הגובלין, מסתכלת עליו מקרוב, תופסת את האוזן ומנשקת אותו. עכשיו תגיד לי. גלגל פרסוויישן, זה יהיה קשה. אני יכול להשתמש בטיילס שלי? תזכיר לי מה בדיוק זה עושה? אדוונטג' ל-D20. פשוט ככה? כן. שנייה, אני אתן לך. כן, אוקיי. בסדר? הנה פיצ'ר? בלי הטקסט. בסדר, ראיתי את זה אצלך בדף, אני מבין, אוקיי. למה הוא לא שואל אותי? לא נורא, יאללה, תספר. גלגל, גלגל. גלגל. 27. הוא ככה מסתכל עליך, וכל החמש שלו מסתכלים עליו כזה. לא עושה מנגד כזה. Is there love tonight? וככה מסתכל עליך. מצאנו חדר בצד ההוא של המבוך שיש בו פשוט אוכל מופיע כל יום, אז אנחנו אוכלים את זה ומוכרים את זה. וככה קוקו. היינו. ואז ככה החברים שלו מסתכלים עליו, אידיוט, למה אתה לא ספר לכולם? אוקיי, זה אחלה מקום להשיג בו יין. דמדו ילך לחדר להביא לעצמו עוד יין. ואז ככה השניים אחרים צועקים עליו, כן, אבל עכשיו יש לנו שם, זה שלנו, החדר בשליטה שלנו, ויש שם גובלינים. כן, צור לאחרים להיכנס, שלנו. קובי הולך כזה ליד דמדו ולוחש לו באוזן, בבקשה אל תביא להתקרב אליהם, הם מזכירים לי את הבית, אני סודה את זה. אני לא, אבל אם אתה רוצה את היין אפשר להיפטר מכל הגובלינים שבחדר, הוא לוחש לך. אין לנו זמן לשטויות כאלה, יש לנו משימה לעשות. אוי, אתה תמיד כל כך לחוץ. רומש, אם אתה רוצה לעשות את המשימה, בוא נלך למערות ששם הזנתרי בסו בעיות לפורסטרי. רגע, שנייה. בוא, אני צריך לתקן את השם, כי זה לא... זה המערות, ואני מתחיל להתקדם. אלן, בבקשה ינשוף. אני אכבד. למה ינשוף? פיין פמיליה. לכולם יש פמיליה היום, אה? לי אין פמיליה. אתה חושב שפשוט בפול? כן, אני חושב שאני יכול לשאול. אם פול היה פה. מה זאת אומרת? הוא שם. הדף דמות שלו יועד. רגע, פול. טוב, דמדו חוזר על מילות השקרות שלו ללוסה של היי, אם רק מישהו היה מטיל על אהבה שלי סג'סטשן וגורם לה להוציא את סוד אהבתנו, היי.
אין בעיה, להטיל על טינק, על טניה סיבשה? לא טניה היא הבעיה, לא טניה. אבל אל תדאג, כשנחזור אני אדאג לזה. או לא אדאג לזה, מי יודע מי אדאג לזה? כאילו, כאילו, קובי מסמן לטניה, אל תשכחי את התוכנית המגניבה שלך. תזכיר לי, אני לא זוכר. קובי האזין לך בלוסם מדברים, והוא כתב על הסקיילס שלו לטניה כזה, צריך למצוא אותה ולפרזם כרזות בכל העיר, בלי שהוא ידע, וטניה עשתה לו כזה. טניה, כן, צער גמור, אוקיי. אוקיי, ממשיכים. שנייה, לאנשוף יש עריית לילה או שלא? יש. כן, 120 פיט. אוקיי. טניה אפה בינתיים ליד ג'ני ונהנית מתחושות הקאוס מג'יק מסביב. ג'ני מוציאה מה שנראה כמו קרית מחתים, מוציאה את המחתים ותופרת על הכתף קרית. טניה מתיישבת ונהנית מהקאוס מג'יק מסביב. And now, כל לחש שאני מטיל, יש סיכוי טוב. שנייה, מה אתה חושב שזה הקאוס מג'יק מסביב? אתה חושב שהיא פשוט פולטת כל מיני כוכבים כאלה שכל מיני יוצאים ממנה או... איך זה מתבטא? יש בעיות בוויב של המג'יק מסביב. כן, הפלאפ יכול להיות כל דבר שאתה רוצה שאתה... זה הדבר היפה בזה. לא, אני סתם מעניין אותי, האם אנחנו רואים את זה או שזה משהו נגיד ש... לא, שאלה איך זה מתבטא? כן, יואל יגדיר לנו איך זה מתבטא, ואני יודע אם אנחנו רואים או לא. כל עוד אני לא מטיל לחשים, אתם לא רואים את זה. סבבה, אז טניה רואה כי טניה היא מיוחדת. אוקיי, למפה לוקח רגע להתעיין. בסדר, אז כזה... קובי ובש מתחיל לדמדו, בבקשה אל תביא לי, אל תשים אותי עוד ליד גובלי, בבקשה. לא לשם. קובי, תסתכל שנייה, היא מוציאה מראה ונותנת לך להסתכל במראה תוך כדי שהיא מטילה סוג של מיינר אולושן על הפנים שלך בדיוק שנראה כאילו אתה לאט לאט הופך לגובלין. אתה רגע הפכת את אחד מארבעת הגובלינים הקובלדים הכי יפים שיש לגובלין מתונף? לא, אתה בדרך להפוך לגובלין, יש לך עדיין הרבה פיצ'רים של הקובלד. אוקיי, רגע, אז רגע. אני רק מזכיר שאנחנו בתנועה ומיינור אילוז'ן עומד במקום. אז אתם יורדים לקומה 3, שואלים מה הדרך הנכונה, מפנים אתכם דרך כפר חצי בנוי מחוסה בקורי עכביש, ואז דרך כמה מנהרות אל מערה טיפה יותר גדולה, עם גם המון בניינים הרוסים שבעיקר עכשיו מלאה באנשים של כוח הפור שמסתובבים, ובסוף מפתיעים אתכם לאיזושהי מערה מערבה, ואתם נכנסים לתוך החשיכה המוחלטת, ואחרי איזה שעתיים שלוש של הליכה אתם רואים פתח לאיזשהו משהו שאולי מפיק אור, ו... אתם הולכים לשם, אתם מתקדמים בהתגנבות או פשוט הולכים? אם האנשים לא רוצים להתגנב, אז קובי יתגנב לפני, פשוט. האמת שרציתי להטיל עליך קובי מושן כדי להרגיע אותך עם הגובלינים, אבל... לא, קובי היה תקוע כזה, מנסה להגיב לה, וכזה נתקע, ואז מנסה להגיב כועס ונתקע, מנסה להגיב נחמד ונתקע, הוא כזה... הוא נתקע בין לכעוס או להשתעשע וכזה. בקיצור, יש לו... הוא מבטר פשוט. ארור 440 כרגע במוח? כן. עידן, תעדכן את הסטטים של דמנו, זה נראה לי לא נכון. כן. אני די בטוח שהצ'יין מייל נותן לי חיסרון בהתגנבות. אתה עם פלייטס, אדמנטייט. לא, אדמנטייט, צ'יין מייל. איזה סטטים בבקשה? של הטוקן. היה לך כסף לפלייט. זהו, היה לך כסף לפלייט, אוקיי. אוקיי, אז יאללה, אז אני לוקח את הפלייט. אני די בטוח שפעם קודמת לקחת פלייט פלוס אחד ולקסטון בכלל, אבל היה לך כסף לפלייט. אוקיי. מה זה 22? אני חושב שזה... לא, זה מה כתוב איתך בדמות. 16.
אני רואה. אל תשכחו, חבר'ה, אל תשכחו שיש הרבה טריקים לגבי. אני רשמתי לך למטה את הדברים האלה, סבבה. אז מי שרוצה איזה טריק שיגיד לי, כמו Minor Illusion, או Mold Earth, או Guidance, כי אני גם יכול, אז... איפה הסימון הזה? רגע, עם Mage Armor אתה מקבל... 16 סך הכל דעתי. אז זה 18. למה זה 18? כתוב Dex פלוס 4. Dex פלוס 3. Dex פלוס 3. דקס שלי פלוס 4, זה נכון. מייג ארמור הייתי שמח אם היה לי. נכון, אז אתה צודק. יש לי 18. אני לצערי בדקתי את זה שוב ומייג ארמור לא פועל לשילד. לא, אני 13 פלוס 4 פלוס 1, סבבה, אני 18. לא עושה, את רוצה מייג ארמור? אני אשמח למייג ארמור. סלף אונלי. אני אגע בך. כן, לצערי. טוב. לצערי מייג ארמור לא פועל עם שילד והוא מחזיק את היד שלו, אז... אני הולך להתגנב קדימה בינתיים לחפש. אוקיי. אז הוא עושה סקאוטינג בסטלף. אוקיי, גלגל סטלף. אתה רוצה מייג' ארמור באמת? כן, כן, זה אז יעלה לי את ה-AC באחד, אבל זה משהו. אה, זה טאץ. לא, סבבה, אז אני חושב שיש לי את זה הטוויל, אז אני יכול להטיל לך את זה בלי למטמץ. אז אני מטיל את זה. אה, נייס, תודה. גלגל. איך יש לך את זה הטוויל? פרספשן. וורלוק עם פיט, נכון. זה לא רק לעליך בלבד. כן. אתה יכול לספלסטור עם גרינג להטיל את זה כמה פעמים שבא לך, כי אתה רק צריך להטיל ולגעת. כן, הוורלוק יכול לעשות רק על עצמו אם אני לא טועה. אתה צריך ספלסטור בשביל אחרים. אם יש לך ספלסטורים אתה... דרך אגב, אתה לא צריך לטון ולספלסטורים כדי להטיל לשם נחשים, אתה רק צריך לגעת בה. אוקיי. להטיל אם אין אתה צריך לטון. קובי מתגנב קדימה בזמן שכולם נשארים מאחורה, הוא מתגנב לכיוון ה... מקום שנראה כאילו המנהרה יוצאת לאן שהוא, ועוד לפני שהוא יוצא למקום שבאמת משהו יכול להעיר עליו, הוא רואה שלושה בגברז עומדים ליד איזשהו בית בקצה מנהרה, ליד מקום שבו מתחיל להיות כאילו בנוי יותר, ונראה כאילו הם צופים לכיוון המערה. בסדר. בפעם הבאה תבקש גיידנס. כן, קובי שם... הוא לוקח פתק, הוא כותב לחברים שלו שלושה גבאגברס, ליד בקתה, המשך המנהרה, 30 שניות ניכנס בהם, קושר את זה מסביב לחץ ויורה את זה עם האם קרוסבו ליד הרגליים של רומש. דמדו מנצל את ההזדמנות לספר... אני נותן להם על זה עוד, אני נותן להם על זה עוד גלגול פרספשן. בסדר. דמדו מספר בינתיים לחבר'ה על... הגובלין שסיפר לו על איזה דמות שקוראים לה צל, שהוביל לתוך סקלפורט קבוצה ענקית של משהו שנראים כמו ג'וקים ענקיים, ועל ידי כך השמיד את כולם. אני עדיין כותבת עליו שירים, אני כאילו חסר, יש לי משהו במוזה כאילו בעייתי, זה כזה הלו צל, מה היא... היי, אם את צריכה לדבר עם מוזה, יש לי... הפטרוניק שלי מוזה, ו... אז אני אשמח לדבר איתה. כן, אתם כבר, קובי כבר נמצא ב-15, 14... בינתיים אני אומר... 16... אז תוך כמה זמן אתם מתערבים שהוא יחזור לכאן בצרכות ומשהו רודף אחר. 11... שומעים? שני מטבעות כסף. 10... 9... אני, וואי, סיפרתי לכם על זה ששכן שלי הוא גמד, סיפר לי שהם מצאו שלדים של דרקונים, כאילו, מזהב, שלדים של דרקונים מזהב. זה לא שכן שלך אמר, זה ברגע שהם הגיעו לכל מה שאתם התחילו לפרק את זה, כל כוח אפור ידע על זה. לא, לא, אבל השכן הגמד המסוים הזה סיפר שהוא הסתובב עם אחת מהעצמות במסדרונות, ופתאום, חושך סביבו, ונעלמה העצם. כאילו, פוף. אפשר לחשוב שזה ממש צל במקור. הייתי אומר שזה שוד לאור הלילה. נראה לי גלגלו אינישטיב. היי, לפחות אם לא ניצחו את זה שלו, הוא עדיין הידן. רגע, זה לא האינישטיב שלי. רגע, רן, עברת אותנו לאיפשהו? אמור להטיל אותי מפה. אוקיי. עוד לא, עוד לא.
עדיין מפתרון זה יוצא רק 15. אוי, שכחתי לבחור את הטוקן שלי, ודווקא יצא לי אחד טוב. וואי, אני אקח את זה. רגע, יואל, הטלת עליי מג' ארמור? בוא נגיד שכן, אבל אז אני צריך לגלגל קובייה, כי אני כבר בחמש. קדימה. איפה הטוקן שלי? ממש משעשע אותי שאירן ממש ניסה שזה לא יהיה heavy roleplay, ואנחנו לא ממש משתפים עם זה פעולה. לא, לא אמרתי, לא אמרתי, בשום נקודה אני לא אומר לכם מה לעשות, אני פשוט אומר שתכננתי את זה כמשימת צד כלילה יותר, ולמרות אני בעד לעשות דברים כאלו, כי זה קצת מפיג את העומס שיש לי כשאני מנסה לטפל את כל המבוך בבת אחת. אבל אני אתרגם לכם את ערן, כי אני מבין אותו. אכזבתם אותי לגמרי. אבל אם וחרפה. אבל אם בא לכם פשוט לעשות שטויות, כי בא לכם, אני לא אגיד לכם לא, רק תדעו שהזמן עדיין מוגבל. אוקיי. אין לי גם מה למתוח את זה לכמה מפגשים, בכיף. ערן, אם אני הייתי אתה, אני הייתי עושה 4 רמות למטה למפלצות שאתה שם מולנו, כי אנחנו הולכים להרוג את עצמנו מאוד מאוד מהר. כן, יואל, רגע, כולם בפנים? 15 ומטה זה נחשב, לא למעלה, הוא סופר את זה הפוך. לא, אני עשיתי 86. כן, אז זה לא יצא, זה כי ערן אמר הוא סופר את זה הפוך. מלמטה למעלה. כן, אם הסיכוי שלך הוא 15%, זה צריך 15 ומטה כדי לקלוע לזה. לא, עכשיו ניתנתי מייג' ארמור פשוט עליו, אז זה כבר 30. הוא פשוט העלת את הריקות האחוז. ערן? כן. במידה והם באמת לא ראו אותי, והחברים שלי התעלמו... שנייה, רגע. ג'ני לא נמצאת פה. עד טרן 15.14. איזה בעיה, לא נלחץ לך את אופי. אני אגלגל עוד פעם. רגע, אלה, מה זרקת אליי? אני הראתי ליד הרגע שלך חץ עם פתק של איפה נמצאים אויבים ו-30 שניות. אוקיי, אז... לא פתחתם את הפתק. אף אחד לא יבין אותם. ולמה עכשיו רק לקובי יש סיבוב הפתעה ככל הנראה. כי אף אחד לא בדק. כן, הייתם עסוקים בשיחה על... אז רק לקובי יש סיבוב הפתעה כמו יחיד שגם התחבא. אז... שאתחיל את התור שלי? אוקיי, אז אנחנו מתחילים, בואו נשים מוזיקת קרב, כי למה לא? זה הפעם השנייה ששמתי את ג'ני, והפעם השנייה שמחק לי אותה. לא, אני אוספתי את הידנית, היא ב-15. אנחנו לא רואים את זה עדיין, כי אנחנו לא במפה, כנראה. אז זה מוזר. היא לא בטרן אורדר. אני רואה את הטרן אורדר, מקסימום סמוך עליי. אוקיי. רגע. בגבר. מופתע, דמדו מופתע, רומש מופתע, לוסה מופתת, קובי משחק. כן, קובי שיעשה שרפ שוטר. אוקיי. כי הוא מתחבא. הוא לא ספר לי את השרפ שוטר, כי גלגלתי את הלא נכון, אז זה 15 לפגיעה וזה יוצא בונוס של 19 נזק אם פגע. 15, לא 20. אוקיי, אתה רואה את החץ שלך, פשוט לך, ואנחנו פשוט עוקבים אחריו ככה, במבט צד דרך החשיכה, בקושי רואים אותו, ואז הוא יוצא לקצת אור, רואים אותו טיפה, ואז רואים אותו ככה שינק, בתוך שריון אור של יצור גדול ואפור, וכזה, רואים אותו כאן, את היצור מסתכל עליו, what the... האם קובי מנסה לעשות עוד משהו? כן, הוא ישתמש גם בטיפה השנייה שלו, באקסטרה אטאק, על אותו אחד, עכשיו זה בלי יתרון, אבל עכשיו גלגלתי את הנכון וגלגלתי יותר גבוה. אני כל כך רואה את הגובלינים, את הבאגבאים האלה, אמרתי לך לא לבוא למכור פה סחורה. גלגל קוף 3. 1. כמה זה היה נזק? למה זורקים לי דברים? 19. אני מצטער, אני לא רוצה שהוא יזרוק, הוא משום מזרק בלי שאני רציתי לקרוא את זה. אתה רואה את החץ ככה נכנס לפעם, שוב ככה, ואז רואים את ה... שוב, בשריון של הבאגבר שינק, אבל החס נכנס חצי העומק וכזה ואם הוא עדיין חי, אז קובי יזרוק לו חץ שלישי. אוקיי, אני איפה זה קורה שזה אותו מספר, אני מת על זה. ואז אנחנו רואים ככה כל הבאגבר ככה וואט, מה? מה לכל אחד קורה? ואז כזה
השאירו אחד מהמחר! והוא נופל מת. כן, וקובי... אני לא יודע למה תקפנו אותם. וקובי... אני לא ברור למה תקפנו אותם. כי הקובלדים הם גזע קטן מרושע ורצחני. וקובי דבר ראשון... ויכול, וקובי אמר לי אססין, ואמרו ששם תקפו את פורס גריי. עכשיו קובי ינצל את השלושים תנועה שלו לכיוון החברים ויגיד למה לא באתם עדיין? באנו לאיפה? תור ג'ני אופס אתה מודע לזה שברגע שנבוא לבחוז את הגופות יהיה להם את הקרייס של פורס גריי בעצמם וזה יהיה למה אני בטוח שקובי היה מזהה את זה אל תדאג, אני ממש טובה בלגרום לזה לראות כמו ריב אוהבים. מה ג'ני עושה? אני מנסה לחשוב האם מה שקרה פה עכשיו constitutes as אילם משחק את אילם. כן, לגמרי. בני מתקרבת 30 פיקט. לג'ני יש... Night Vision? יונטאי, 120 פיל. כן, בטח. ודבל סייט. אז במיוחד. היא רואה מצוין. היא רואה שני בגדרים ככה לא בטוחים מה הם אמורים לעשות כשגופה של אחד מהם מת. היא שולפת את הוואן, מכוונת את הוואן ושואלת אותה, אתם רעים, נכון? בצלחה. מה? אוקיי, גלגל וונד אוף וונדר, בוא נראה איך זה עובד. אני 30 פיט מאחור, אני 50 פיט מאחור. היא זזה 30 פיט לבד, אז אתה לא... כן, כן, גם קובי זז 30 אחורה לפני זה כזה. איפה אתם? אוקיי, the one has 7 charges, roll for effect. 78. זה אומר... you cast fireball! אוקיי, סמן צ'ארג' אחד, פיירבול של הטווח המתאים, תן לי פיירבול. מה, יואל מטיל פיירבול? מי צפה את זה? לפעם יש לו דיסי נורמלי של 15. כן. 28. בוא נראה, תן לי בלק נקרו סייבס דקס של מספר 2 דקס של מספר 3 אחד הצליח חוטף 14 והשני נכשל חוטף את כל ה-28 ואני חושב איך שזה נראה זה ככה, אתה צועק את מימה אתם רעים? כזה, מה? מי? וכזה ואז כזה, אתה רואה את הבאגדר ככה, מנסה לחוות עצמו כשהחבר שלו פשוט מרוח על הקיר גוש אפר מפוחם. אם אתם לא רואים, אני ממש מצטערת. אוקיי, באגדר אחד רץ לכיוונכם, מנסה לזרוק חנית בטווח מקסימלי, אז על ג'ני כנראה. 23. קיל מוסיף כמה? 5 לא, אין סיכוי. מה אמרת? פגע. יש לי 17 פלוס 5 זה 22, אז לא. סוף את השילד. אז פגע. אז 5 פירסינג. יאללה יואל, די 100, שם את השילד. ו... זה לא יעיל. ו... בוא נראה איפה הוא נמצא. הוא נמצא פה. אוקיי, זה כן ממיין לי. זה היה בגדר אחד, אתם רואים מהגופה של החברצ'יק שמת פוף, מופיע איזה מוח קטן עם ארבע רגליים ש... אנחנו לא במפה מה? כן, אנחנו לא במפה כן, אבל אתם אמורים לראות את האינישטיב טרן אנחנו לא רואים, כן, אנחנו לא באותו מפה כמובן אוקיי האינישטיב הוא לפי המפה אוקיי, אז אני אביא אתכם למפה הנכונה תחשבו שהטווחים פה לא באמת נכונים, אתם ב... ב-60 פיט אין כאן את האינישטיב שלי אבל. נזק אזורי כדוגמת פיירבול פוגע גם במוחות הקטנים האלה. לא כשהם עדיין בפנים. גם שאני מדי בפנים. הם בפנים מוגנים מכל מה שהם בחוץ.
אגב, אנחנו לא נמצאים, כאילו... אנחנו גם לא מופיעים לנו באינישטיב. כן, אנחנו לא נמצאים לא באינישטיב, לא במופיים. אוקיי, זה מוזר כי אתם כן מופיעים. אני רואה את כולכם. אני רואה שחור. אני גם רואה שחור. רק אתה רואה את כולנו באינישטיב, ערן. גם אני רואה שחור. גם הדיינמיק לייטינג אמור לעבוד. למה אבל לראות שחור? עכשיו אני לא רואה שום. והיחידים שנמצאים בטון אינישיטיב זה ג'ני, בריין דבאורר ו... אוקיי, משום מה הדיינמיק לייטינג לא דלק. שיט, לחסי הכפתור על הנכון, זה ייקח רגע, אוקיי. אני מקווה שזה לא היה כפתור של הכפתור על הנכון. ברגע שאמרת, לחסי על הכפתור על הנכון, נתקע כל רול 20. כן, לרגע זה נתקע? לא רק לך, לא רק לקבוצה הזאת. לא ללחוץ. אוקיי, עכשיו זה אמור להיות כל העולם. עכשיו אתם רואים? לא. תעשה לנו שיפטינג? נהיה, אני בודק את ה... הנה, אני רואה אותי, אני רואה אותי, אבל אני לא, אבל אין לי נייט ויז'ן. נכון, אין לך נייט ויז'ן. יש לי נייט. יש לך נייט ויז'ן? כן. יש לי, כן, אני בלט אוף דורבן קיינד. ואני קובולד עם 60. זה נותן לו מלא שטויות, תזכור מה זה מביא לך הפעם, כן? נגד פויזן זה מביא לך כל מיני דברים, תזכור את זה. כן, זה נגד פויזן, בדיוק, זה נגד פויזן ופויזן רזיסטן. איך עכשיו? ערן, כמה אמרת המרחק קובולד? זה בערך 60 פיט מכם, הוא זרק את הג'אבלין בטווח מקסימלי. סבבה. אני לא רואה כלום דרך אגב, אני רואה מסך אפור עכשיו, אפילו לא שחור. אני רגע פשוט מוסיף את האינישיטיב שלי פה, כי ערן אני לא רואה אותו. רגע, רגע. לרומש, נייט ויז'ן, צריך להיות. כן, כי יש לי גוגלס. כן, 60, לא? זה מכוון. אוקיי. כאילו, כן, 60 פיט אמור להיות לי עם הגוגלס. כן. גם אני רואה בחושך, סבבה. אבל כרגע אני לא רואה אפילו את המפה. כרגע אני רואה ל-30 פיט, אני אמור לראות ליותר לדעתי, אני אפס. אתה מכוון ל-60, ואני עדכנתי את המפה כי היא לא הייתה מעודכנת לטווחים המעודכנים. אני רק אעשה ריסט לפוג. ואתם אמורים לראות את זה כמו שצריך עכשיו. אז כרגע אני רואה, אבל לא נראה. שג'ני דופקת את הכדור מהוואן וכזה, היי חבר'ה, זה באמת עבד הפעם. אמור להיות לי דארק סייט ארוך יותר. הדארק סייט שלי לא נכון. כמה צריך להיות לך? יש לי 60 ואני רואה עד לפה. אבל לא עושה שחקנית, אתה לא רואה. תראה מה אני רואה, כאילו תקפוץ למסך שלי. כן, אני מסתכל, אתה רואה יותר מזה. פשוט זה... זה יש שקיר. אתה רואה בחד לפה וכאן וגם יש שקיר ודברים. כן, אני רואה פה 50, לא 60, אבל סבבה. זה לאט לאט דועך. כן, אז הבחורצ'יק, נגיד פה שכל ריבוע ביניכם לבין הם זה 30 פיט. נראה לי שקפצת על התור של דמדו. לא, האם זה הכתיבה ההוראה קודם? אוקיי, אבל ג'ני שיחקה לפניי. כן, האמת, ג'ני הייתה אמורה גם להיות סופרייז פה. אני לא רואה את עצמי גם בטרן אורדר, היה לי 17. נכון, אני רואה אותך בטרן אורדר, זה בסדר. עכשיו, תור דמדו. דמדו אגב רואה כרגע את הטרן אורדר כאילו זה התור של ג'ני, כי הוא לא רואה את עצמו בתוך הטרן אורדר, אבל דמדו יפנה לכולם ויגיד להם, חבר'ה, רגע, אגב, רגע, איפה אני צריך שטניה תשב על... אוקיי, נעשה זה ככה, ברשותכם, אתם... אתם נמצאים ביחד, והמרחק ביניכם לרעים הוא 30 פיט לכל ריבוע. סבבה. פיט לכיוון שלהם, אז... מה? אני הרי זזתי 30 פיט לכיוונם. אוקיי. קובי הלך אחורה, אז...
זה לא סף. אמרתי שזאת הבעיה שאתם משחקים אותן דבויות. אוקיי, הנה, בבקשה. אז טניה ישבה על ג'ני, ודמדו הולך להגיד, חבר'ה, רגע, מה, אנחנו רואים משהו שאנחנו לא מכירים, אנחנו ישר תוקפים אותו, אי אפשר לדבר קודם? ובזמן הזה טניה מתעצבנת על זה שתקפו לה את ג'ני, ומטילה פעמיים אלדריץ' בלאסט. על? על הברין דבאורר. אוקיי, go for it. קובי צועק לדמדו, הם בגברס בטונפים. Use your words. You didn't come, you didn't choose how to act. Submit. ג'ני מסתכלת על ה... זה אחד, והנה השני. אז כן, שני פוגעים ככה צ'ום צ'ום, אתה רואה אותו ככה ורואים שחתכת קצת את המוח, אבל ממשיך להתקדם לכיוונכם. פאק. וזה יהיה התור של דמדו. רומש. אוקיי, רומש מכוון את הגלב קדימה, הוא נעמד ככה רגע על הרגליים האחרות, להסתער! רומש, הבן אדם עם הכי הרבה סיכון מהמוח הזה. אני חייב לומר, היית צריך לקחת בתור נשק רומח? אהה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 ה בוא נגיד שיש לו רומח. הוא עושה יותר ממוב אחד, או שהוא שומר פעולה למשהו? רגע, אני יכול לרוץ אליהם ולתקוף, לא? לא. כמה תנועה יש לך? כל ריבוע זה 30 פיט. יש לי 40 פיט. ריבוע אחד. וואו, ממש רחוקים אז. זה בסה? כן, קובי התחיל את הקרב בטווח המקסימלי שלו. טוב, אז אני בינתיים מחכה רגע שהם יכנסו לטווח של הסתערות, ועד שהם לא עושים את זה אני פשוט מוציא את הלונגבואו שלי, and I longbow them. את מי? את האינטלקט דיוואר. אוקיי. אירן, רק סגרתי לעצמי את הטרן אורדר, כי גם ככה אני לא רואה אותו נכון, פשוט תגיד תור של מי זה. בסדר, אני הבנתי שאתה משבעי עם זה, אני קורא לתור של מי. חץ אחד... אני הולך לשתות משהו, חוזר עוד רגע. חץ אחד... שינק, ופשוט ממסמר את המוח הזה לרצפה. הוא עדיין חי? לא, יופי. אני אומרת לך, אני הכנתי לך אותו. עוד משהו? אוקיי. וכן, חץ שני... אני על שתיים. אוקיי. שלא יקנה. זה פוגע. מעולה, מעולה. זה בדיוק הנזק שרציתי שעשה. אתה מגלגל בלי בונוס? כן, רגע, זה קצת. אין לך דקסטריטי בשיט, אוקיי. כן. אתה פשוט מגלגל מאוד גבוה, אוקיי. כן, זה העניין, זה שחר. תמיד מגלגל גבוה. אז מתוך הבאגבר המת השני, הופ, לא, תפוס אותו, תפוס אותו, תפוס אותו, הופ. הוא לא מסכים איתך. נעלם לי. וגם הוא מתחיל להסתער לכיוונך. לכיוונכם. לא עושה. אוקיי, פאן. מה הייתי עושה? כן, אנחנו לא רוצים שהם יתקרבו. למה לא? הם אומרים לו 150 פיט מאיתנו, כי קובי ירה וזז 30 אחורה. זה המרחק המקסימלי שלו. אוקיי. אנחנו די רוצים שהם יתקרבו. לא, אנחנו לא. זאת לא משהו בכלל. כן. טוב, אני מטיל אינטנגל. ב-90 פיט צריך להתקדם יותר. אני, יש לי 50 פיט עם המטאטה. אוקיי, אז נגיד שפשוט היא כבר פה.
אז אני מתקדם, כאילו, נשאר כמה שאני יכול באוויר, ואינטנגלד. אוקיי, זה דורש strength save משניהם. אוקיי, תן לי, שניהם, save, strength. אני רוצה כאילו שזה ממש לאורך... שיט, אחד הצליח. איך יש לו אחד מהם פלוס 2 ואחד מינוס 2? כי אחד זה אינטלקט דיבאורר ואחד זה בגבר. והאינטלקט דיבאורר הצליח. כן, בצורה מאוד. כן, האינטלקט דיבאורר הוא המוצלח יותר פה. דמת. טוב. אז הבגבר הוא אינטנגלד כרגע באוסף של סבכים מעצבנים. אוקיי. ובונוס אקשן. אני יכול. קובי! אני ממש מצטערת שלא עזרנו לך, אבל תאמין לנו שאנחנו נשתדל יותר פעם הבאה. You can do it, destroy him! ובארדיק אינספיריישן. קובי שולח... You can do it, yes you can. קובי כזה... No one can. קובי כזה עם היד של המגן שלו, שולח לשיקה לכיוון לוסה, כאילו... לא קובי. אוקיי. קובי דעת ה-30 פיט שלו קדימה, ו... התעלל בבחור שהוא ריסטריין. אוקיי. שזה... הוא צריך עוד אחד? מה זה הנזקים המטורפים האלו? שרפ שוטר! פלוס 16, כן, זה פסיכי. זה 5 מהדקסטריטי, 1 כי זה נשק פלוס 1, ו-10 בשרפ שוטר. גם, ככה, אתה רואה אתכם סליחה לקרוע את הסבכים ממנו, שפשוט ככה... שינק לך לתוך הראש שלו. עכשיו שאלה לי אליך, ערן. כן. אם קובי ינסה לפגוע בדבר שנמצא לו בתוך הראש, זה אפשרי? כרגע לא. לא? טוב, תוריד את הדבר הזה, זהו. כן, עידן, קובי מתקדם את ה-30 פיט שלו קדימה, הוא כזה קורץ לטניה של גוד ג'וב על האלדריץ' בלאסט שלה, והוא יורה בדיבאורר. רגיל. גם, חץ פשוט ככה, אתה רואה ככה חץ נתקע באלכסון בתוך המוח, הוא פשוט ככה ממשיך לרוץ. הדיבור הוא ממשיך לזוז כאילו? כן. או שהחץ נמשיך? אוקיי, אז נראה בו עוד אחד. When you first don't succeed, you said combat ready. וואלה, הקריטים לא שווים עם אנד קרוסבו. כן, אז מה שאנחנו רואים זה פשוט חץ אחד מוריד את הבאגבר שנופל בתוך הסבכים ככה וכנראה פשוט נלעס על ידיהם, ואז רואים את האינטרנט דיבר ככה דוהר לכיוונו, שיפ, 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 פוד כזה, שינק, חץ אחד, הוא עוצר לשנייה, ואז הוא משיך לרוץ, ואז חץ שני, שינק, והוא פשוט ככה... כן, והוא כזה עושה, והוא כזה אומר, טניה, את גאונה עם מה שעשית לקודם. אוקיי. לא שומעים אותך, אתה בעל מיוט. תור ג'ני. יש עוד אחד שיוצא מהגופה או... עוד לא ראיתם. ערן אמר שאי אפשר לפגוע בו גם. לא שומעים אותך, עידן. שאמרתי זה שכולם אוהבים את טניה ושונאים את דמדו. מה זה אומר? לא שונאים את דמדו. עוד איזה טמאים. קובי הוא קובלד, הם טיפה מרושעים וזה משעשע אותו, והוא מכיר את העניין כי הוא משרת דרקונית, אז הוא יודע מה אתה עובר וזה נחמד לו לצחוק. אני עושה מיינר אלוז'ן, 30 פיט קדימה ממני של גובלין שעומד ביראת פחד כאילו משהו הולך לתקוף אותו. אוקיי, אין לי רגע למצוא גובלין. אתה במיוט עוד פעם, עידן. היות וקפצנו על התור של דמדו, אז דמדו... לא קפצנו! תורו עוד שנייה! לא הגיע תורך, עכשיו הגיע. אתה אחרי ג'ני. באמת? כן. בתחילת האינישטיב יוצא, ג'ני בסוף. הבנתי. טוב, בסדר. אוקיי, גובלין. זה הרבה יותר טוב מחבית, נכון? כן, ברגע, עד שאתה נזכר את שיטת הראייה של האינטלקטים בעורך. אוקיי. אם זה עוצר, לשנייה עוצר אותו לתקוף וכזה, אז זה מספיק טוב? אנחנו עדיין 120 פיט ממנו. מהפגבר השלישי יוצא עוד כזה מוח
והוא ככה קולט מה הולך פה, ואני צריך לתפוס את הטוקן הנכון. והוא לוקח את המוח שלו ובורח. והוא פשוט ככה מתחיל לדהור רחק מכם. טוב דמדו. מוח חכם. איזה מרחק הוא ברח מאיתנו? 40 פיט. זה דיפיקול טרין! כן, זה דיפיקול טרין! רגע, הוא לא אמור לעשות הצלה בתחילת אורו או משהו? לא שאני רואה. הקריצ'ר אין לי אריה, בלה בלה בלה, הקריצ'ר היא סטריינד, פור דה דוריישן. רק מתי שאני מטיל, כן. נכון, זה לא מחזיק אחרי זה. אבל כן, זה דיפיקול טרין, אז הוא לא מתרחק כל כך הרבה, הוא מתרחק פחות. אז הוא 140, לא 120. זה 20 על 20, אז... כן, הוא בסוף, לא, בסוף תורו הוא יוצא מזה וממשיך עוד 40 פיט, כי הוא עושה דאש. אם זה היה ווב, הוא היה זורק בכל תחילת תור. זה לא. תור דנדו. אז אתה אומר 180. תפסיק לשתות חלב, ותתקוף. אתה במיוט. אתה במיוט שוב. זה לא חלב, אבל היות ואנחנו ב-PG-13, זה חלב. קיצר. דמדו לא מוכן לשתף פעולה עם מה שקורה פה, הוא לא מקבל את זה שכולם סביבו ישר חושבים על לתקוף, הוא אומר חבר'ה, this is an intervention, we need a family meeting. טניה מתעלמת לחלוטין ותוקפת פעמיים עם אלדריש בלאסט. אוקיי. ג'ני מסתכלת, אני לא תקפתי, אני עשיתי גובלין. היא תוקפת את הבריין דבאורר שמנסה לברוח. זה פוגע, וגם השני פוגע. גם כזה ככה, רואים אותו ככה קופץ מצד אחד לצד שני כשהאלדריץ' בלאסט פוגעים בו. רומש? מה המרחק של האינטלקט הדיבור קרוב לביתי? בערך 100 סנטית. אתה אמור להיות עוד 100 פיט ממנו, אם זה עשתה, לא, לא זה עשתה כמה מלאה. אז 120. כן, בערך 120. 140. כי לא נעת. זה פסה שלא נעתי. 140 פיט אתה אומר? אתה עדיין מצווח של לונגבו. כן, טוב אני אתקדם אבל הפעם משבצת כדי להיות יותר קרוב לאקשן. יודע מה אני אתקרב אפילו... כן, משבצת אחת אני יכול האמת. 40 פיט. טוב, אז מתקרב משבצת אחת ואני ממשיך עם הלונגבו וכזה... היה! והלכה! אוקיי, אני... מי האויבים שאני רואה? רק אינטלקט דיבור אחד נשאר או שניים? כן, רק אחד. אוקיי, אז מנסה ללנגבור אותו. ללנגבה. כן, זה פוגע והוא פתיחה... חורק על הרצפה. לא להתעסק עם רומש. דנדו, רומש. שאלה. כן. איך קוראים למתכון שעושים ממוח? יש כמה כאלה למען האמת. קוראים לו נזיד מחשבות. הדרקונית אוהבת את זה כשזה מושרה במים שבוע, ואחרי זה עם טיפה חומצה. טניה ניגשת... זה טעים מאוד. טניה ניגשת לדמדו ואומרת לו, המוחות האלה, אתה יודע מה הם עושים לאנשים? לא. הם עושים מה שקרה לך. אתה בטוח שאתה לא רוצה לתקוף אותם? דמדו מסתכל עליה כזה, מחוויר לחלוטין, עושה... אוקיי, לא ידעתי את זה. זה המידע שהיה חסר לי. אני מצטער. וטניה עושה כזה... ג'ני עוברת תוך כדי ליד דמדו, מסתכלת על טניה, מסתכלת על דמדו ואתה... את בטוחה שאין לך בפנים כרגע? וממשיכה לדעת. אני בינתיים מושיט יד לקובי. קובי תופס? כן, קובי תופס. מאוד מעלה אותו בחזרה. הוא אומר, רומש, עבודה נפלאה עם הקשת היום. האימונים שלך השתלמו. אני בוזד את האינטליג'נט דיבאורר ובועד בגופות. סליחה, אני בוזד לגובה לבנות. ועבודה טובה גם אתה עשית מקדימה, לא רציתי להפריע לך פשוט. ושוב, כולם אוהבים את טניה ולא אוהבים את דמדו. טוב, בואו נראה מה יש על הדברים האלה. כאן אנחנו מתחילים להתקדם. עכשיו, ואני מתחיל להתקדם. יש משהו מעניין על הגופות, ערן? אתה מחפש על כולם? כן.
גלגל 3 קוף 12 ו-3 קוף 6. יואל, אתה אמרת שאתה מחפש. 3 קוף 6, עוד פעם? 3 קוף 12 ו-3 קוף 6. גלגל טוב. שחר, רק אתה מסוגל לגלגל תוצאות כאלה. תסתכל את כל גלגולי התקיפה שלך. אתה מוצא 14 גולד פיסס ו-18 סילבר פיסס. קובלד, תרשם. שים את זה באינקוויפמנט שלך. אני רואה... אם אתה לא שם קובי, ייקח את זה בשמחה. בזמן שאנחנו מתקדמים, אני כזה אומר, יפה קובי, כל הכבוד, איך ידעת שהם השתלטו עליהם המוחות הקטנים האלה? לא ידעתי, הם בגדרים מטונפים. על מה אתה מדבר, קובי? אני ראיתי בעיניך את התובנה, את ההבנה שהם אויבים רציניים שעלינו לחסל. קובי, נו באמת, אי אפשר לתקוף כל אחד בלי לדבר איתו, זה לא... דוסה מנסה לשכנע אותך שאתה ידעת את זה מראש. אלון, בבקשה, אינסייט נגד פרסוויז'ן. בזמן הזה ג'ני מסתכלת על הוונדירה בשמחה תוך כדי שהיא מכוונת אותו על עצמה. דאב, לא. לא, לא, הם פשוט בגברים מטונפים. אבל יש את העיקרון הכי חשוב. אמרו לנו שמפה הם תקפו את האנשים שלנו. כלומר פה האויבים. אני עשיתי אחד ועוד אחד. אבל יכול לעבור כאן כל אחד קובי, נו באמת. שוב אני אחזור על זה כשנכנסים למעלה. אז נכנסים למערה, אז אתם רואים שהמערה ממשיכה 90 פיט לגובה, רובכם יכולים לראות את זה. ויש ממש, יש ממש שלוש רמות של בתים שבנו אחד על השניים, אבל בנו בצורה מאוד, מאוד גרועה, ואתם רואים ככה קרשים מחברים קומות למעלה, חבלים של סירות. אחרי מישהו שחקת הפמיליאר שלו למעלה, סתם שתדעו. ואז אנחנו רואים... ממש בשקט. אז אנחנו רואים גולגולת מרחפת, בוערת בעין ירוקה, העיניים שלה זהורות באדום, פשוט ככה מרחפת מעל הגג ומסתכלת עליכם. הלו! טניה גוז אינביזיבל. אני שולף את הוון, מסתכל עליה. כדורש? חכה, אני לא צריך. האם זה היה בדיווח שלנו, ערן? אני דורך את הגלייב. דורך את הגלייב. דמדו יזנק, דמדו לא יזנק לשום מקום. מישהו מכיר אותם חברים? כי את זה לא קיבלנו בדיווח מפורס גרי. אז זו גולגולת מרחפת, אני די בטוח שזה לא סימן טוב. היא מתקרבת, לא סתם מתקרבת אליו, שלום חבר! האם אתה תוקפני? רגע, שנייה, ערן? אני רוצה להשתמש ב-Universal Speech. מה זה Universal Speech? אתה מדבר עם כל יצור. הוא מבין אותך. אוקיי. אין ריזן, הוא איזה קריצ'ר. לא רוצה לדבר, גם להגיע אותו להבנות. אותם מנסים שאיזה קריצ'רס can magically understand you regardless of the language you speak and have advantage on charisma checks made to influence them. The feature works even on a creature that doesn't speak any language. זה פיצ'ר מדהים, במיוחד לעשות צרות לדרואידים. ולשעמים. כן, זה לשעם שלוקח גולגולת בוערת ואז אתה שומע, תן לי לצאת מפה. אוקיי, אז בוא נעשה את זה ככה כי זה משעשע. מה לא סבא ואומרת? היי ידידי, מי אתה? ומה אנחנו יכולים... מה אתה יכול לספר לנו פה? אנחנו חברים. אני חושב, אוקיי. מכיוון שזה סוג של Universal Translator, והיא מבינה את זה איך שהיא רק רוצה, אז בעוד כולם ככה, רואים אותה ככה מדברת בצורה מתרובטת, כאילו מדברת לאיזשהו אציל לגולגולת הזה, ואתה שם חזרה עם כזה, מה שלא עושה שמעת זה, ובכן, אז הגעתם למקום שבו אני גר, זהו עירי, אני שולטת פה על המקום ואתם מוזמנים להישאר כפי כרצותכם, רק אל תעשו צרות וכמובן לא להפריע לשלום העיר. אני בינתיים... ברור, או אדון אצילי, אנחנו בכלל לא מתכוונים להפריע פה לאף אחד. אנחנו פה רק כתיירים שבאו
להסתובב בעיר הנפלאה הזאת. חבר'ה, אני מתחיל להיות ממש מודאג בנוגע אליה. דמדום מתחיל לחכות אותה, את לוסה. לוסה. אתה הבחור השני שהטלתי עליו את זה, אז אני עדיין מבין אותך. ברור, ברור ידידי. לוסה, הכל בסדר? כן, אני פשוט מדברת. יש משהו שאתם רוצים לשאול את חברנו הטוב? כן, תגידי לו ש... אני אומרת לו... אני אתם ליד על הכתף, אני חושב שאולי כדאי שנמשיך להתקדם, בואי. הוא אמר שהוא השליט של העיר, כמובן, והם לא רוצים לעשות בעיות. למה אתה מסרב להרים? לא סע. כן, ירידה. האם יש לו בעיה עם זה שאנחנו מנקים פה קצת? האם יש לך בעיה שאנחנו מנקים פה קצת את האינטלקטיבאוור האלה? גם הוא מחזיק ככה כל המשאים שהיא מדברת, ואז הוא מחזיק כזה ומה שהיא שמעת זה כן, ובכן סוכניו של הזנתר הביהולדר המעצבן הזה פלשו לנו לעיר לאחרונה, מנסים להשתלט על המקום בניגוד לרצוננו כמובן. יש את הגבול של כמה אנחנו מסוגלים להתלחם בהם בעצמנו. אם אתם רוצים להיפטר מהם בכבוד הוא, ורק תעשו לנו טובה. אנחנו נשמח לעשות לכם את הטובה הזאת ולהיפטר. האם יש מקום שאתם יכולים לעזור לנו להצביע לכיוון הזנתר עם הארורים האלה? כן, כמובן, יש כניסה סודית בפאב שנמצא במרכז הקומה. אוי, תודה רבה לך. שאלה נוספת. אני אומר להם את זה, כן. אנחנו מחפשים בבקשה את הבן אדם הבא. או במילים אחרות. חייב לציין, דני בן את זה. הפקת האינפורמציה של לוסה מול גולגולת בוהן, זה הפקת האינפורמציה מול NPC גארדס סיטי הכי טובה שהיה לי. אני, כן, אני רק רוצה להסביר לכם, הסאפלס הזה של הברד מבוסס על סטנים שעושים עסקאות עם כל דבר. על זה זה מבוסס. לוסה, את יכולה לברר איפה בדיוק הכניסה הסודית נמצאת? כמו שידידנו הטוב אמר, הוא נמצאת פה בקומה הזאת, בפאב שנמצא במרכז הקומה. במרכז האזור הזה. אני כן אבל שאלתי לגבי הבן אדם ש... ברור. איפה אני? אלכסנדר רוסנר. אני יכול לשאול אותו, אני לא בטוחה שהוא ידע. כי הם אמרו שהם עדיין מנסים להיפטר, הם היו יודעים בדיוק, הם כנראה כבר היו נפטרים ממנו לבד. אני חייב לשתף אתכם במשהו, אוקיי? אז הילד שלי עוד לא יודע לדבר, אבל הוא יודע לבקש את תשומת הלב שלנו. והדרך שבה הוא עושה את זה, הוא מסתכל לבן אדם שממנו הוא רוצה תשומת לב, ועושה לו... לא, אתה הייתה מבינה את זה. בדיוק. זה אמא שלך, אני רוצה לאכול עכשיו. זה, מה, להגביר את הטלוויזיה? אוקיי. דבר ראשון זה מאוד משעשע, כי הרבה פעמים קורה לי שאני מיוחד עם אשתי לא בדיוק ערה, כשהיא מבקשת ממני משהו, אז היא אומרת, קח את הזה ושים את זה שם, ואני כזה, אוקיי, בסדר, קח את מה שאת בדיוק עושה, מה היא רוצה. לא יודעים לפתח את השפה הזאת, אבל אני חושב שאת הילד כדאי ללמד לדבר. כן, אוקיי. האג'נט הזה שאנחנו מחפשים מהשלד יודע איפה? אז שאלת אותו לגבי... קריסנדר רוזנר, והוא פשוט אומר כזה, השם אינו מוכר לי, אבל אני חייב לציין שאני לא עוקב בדיוק אחרי כל מי שבא והולך מהעיר הזאת, וגם זה לא קורה לעתים קרובות, מי שנמצא פה זה מי שנמצא פה, ומי שעובר פה לא נשאר פה להרבה זמן. אז אני צריך לנו לך. אם זה לא היה מטה פליי לגמרי, הייתי שואל אותו אם הם ראו עורב שיש לו איזה אישו עם משמר העיר? לצערנו לא נמצא, כן. רק תחשבו, אם כנראה לא היה כל כך קיצוני בדעות שלו, כמה מידע יכולנו להשיג פה. זה היה סקרול שעשת הבעיות. סליחה, סקרול. התכוונתי סקרול, אני מצטער, סליחה, התכוונתי סקרול. זה לא קיירו, זה סקרול.
הם תמיד מאשימים את הטיפלינג. יש כרזה וונטד, ורואים את סקרול במשמר העיר, על זה שהוא רצח שומרים בעיר. ידידי השאל, האם אתה יודע בדיוק איפה נמצא הפתח הזה, או שאתה רק יודע ששם קיים הפתח? אני יודע שמגוון אנשים של הזנתר באים ונכנסים דרך שם, ובטוח הכניסה נמצאת שם. אני לא טורח להיכנס לכל בניין ובניין, יש הרבה מהם פה בעיר, ורק בטוח ששם תוכלו למצוא מה שאתם רוצים, גם אם זה ייקח קצת מאמץ. אנחנו מאוד מעריכים את העזרה. האם אתה במקרה יודע, אנחנו יודעים איך קוראים לסוכן? אני לא זוכר איך קוראים לו. רשמתי את השם. כן, זה משהו כזה. אני לא, זה הבחור הזה? אני חושב שקראו לו סוכן פלרקס. היום ראיתי פרק של אבטאר שהוא נכנס לאימפריית האש, איך שקוראים להם, וכזה, פליימור! אוקיי, אם כך נשמע שאנחנו יודעים לאן ללכת. לפונדק! כן. אוקיי, נשמע לך סטנדרט כמו שאמרת הרגע. ממש, למטה, לא ישר. כן, אני יודע. לא עושה תוכל לבקש ממנו רק הכוונות לאיך מגיעים לשם? תוכל לתת לי רק כיוון כללי? זה נמצא פה במרכז הקומה, אתם תראו את זה, זה בניין יחסית גדול, עם חלונות יחסית מלוכלכים, ויש על השלט שלו בירית מכוסה בקרביים. ומה אנחנו שומעים בזמן הזה? איך אתם לא מבינים? הוא ברור כשמש. נראה שיש לו כאן גם חבר. אני די בטוחה שהוא ברור כאש, לא כשמש, אבל בסדר. כן, רומא שרואה עוד כזה גול, רומא שרואה עוד... הוא גם כזה ככה, מסתכל עליך ככה עם העיניים שלו כזה, ככה וכזה, וזה כזה גם. קובי, אם אתה הייתי אז תישאר לידי. כן, כן. גם... רציתי לבקש מ... לא סם. כן, הקטע, אני רוצה שתנסי להמשיך את אותה שיחה עם הגולגולת הבאה. זהו, גם רומא שרואה פשוט עוד גוגל מרחצת בערך ב-15-20 פיפ, מסתכלת עליכם. זה לא... זה any creature. any. לא, you choose a number of creatures within 60 feet, אז זה בשביל... שתיים, כן. בשביל הצור הזה צריך להפעיל את זה שוב. כן, וזה עוד bardic inspiration. רציתי פשוט לדעת האם היא מדברת תמיד עם אותו הבן אדם פשוט בגולגולות שונות. ערן, האם יש כאן דלת, והאם כן, האם היא דומה לתיאור? יש שם דלת, היא לא דומה לתיאור, זה נראה כמו בניין מגורים פשוט. אתם רוצים ללכת פה או להגיע ישירות לפונדק? שאלה, ערן, אני מזיז את הינשוף ואת הדמות. כן. יש לי כאילו צל, אני עם דבל סייק, לא נראה לי שאמור להיות לי צל. עצור רגע. יותר. דבל סייק לא אמור להיות... בקטע משעשע זה לא ישנה כי יש פה מלא בניינים, אבל סבבה. מצוין. אני חושב שגם הוא יגיד לכם שזה אחד הבניינים שנושקים לאחד העמודים הגדולים. אוקיי, אני בעד כמה שאתה אומר. יש לנו פה שניים על מקטות מעופפים. איפה הם רואים את זה במרכז שהם יכווינו אותנו? אם הם עושים את זה עם מטתי מעופף, ולמען האמת, זה לא אמורים לראות, וגם את זה. וואו, מה ראיתי, אתם לא מבינים. הם יכולים לראות ש... Select, Object Layer, שפה יש בניין יחסית גדול. אז זה שם. זה גם עמוד תומך. אוקיי, אז לשם! תנו לי לעשות את הדיבורים, לא אכפת לכם. אני, יש לי נטייה להבין ולתקשר טוב עם אנשים. כל עוד תנו לי לעשות את החיתוך עם הגלייב. לא חשבתי לשנייה אחרת. לוסה, תחיל את כל הדיבורים שאת רוצה. ההתמחות שלי היא שונה. טוב, ופה אתם רואים באמת דלת עם כמה חלונות מאופשים ומלוכלכים, אבל יש מעל השלט, מעל הדלת שלט עם בירית עם קרביים עליה וכתוב The Guts and Garters. I kick open the door. רגע, רגע, רגע.
תן לנו להגיב לפני שאתה נכנס לקומבט. מי אמר שאתה קומבט? אתה בועט מזה. כן, כאילו. יש מנגנון עם קטפולטה, אבל יש חולה בבק. אתה בועט בדלת, יש מולך 50 קובלדים קרוסבוס. בהצלחה. רגע, אתה באמת בועט בדלת או שאתם רוצים משהו אחר? אני רוצה לבועט בדלת ואז אני רואה את הפרצופים של כולם ואני כזה... ואני מסמן לכם, תתקדמו קדימה ותעשו את הדיבורים שלכם. האם כשהרומש רוצה לבעוט בדברים, הוא עושה את זה עם רגל קדמית או שהוא מסתובב ועושה את זה עם רגל האחורית? עם רגל קדמית, כזה... הוא עושה יכול לבעוט קדימה. הוא פשוט כזה קם. ג'ני מתקרב לחלון, עושה סטלף מהחלון ועושה פרסטיטיציישן על החלון ומנקה אותו. אז היא ניגשת לחלון ועושה כזה, ואת בטוחה שאת רואה את כמות הזוהמה שפשוט ככה אף פעם ממנו מתפזרת ונבלן את האוויר, והוא עדיין נורא מלוכלך. וואו. אוקיי, אז... אוקיי, הוא עכשיו. Back to kicking the door. לא, אני אפתח את הדד, לא עושה נוחתת, שמה את המטטה. כן, צריכים משהו? יש לכם תוכנית אחרת? כן. קובי יורד מרומש, מסדר את עצמו כזה כך שהוא יהיה בוסטר מאחורי הרגליים של לוסה, ומנסה להסתתר שם כדי למקרה הצורך שהוא יוכל לצאת ולטפל בדברים. ג'ני נעמדת מאחורי קובי, שמה את המרפקים על הכתפיים של קובי עם הוואנד קדימה. את לא תצליחי להתקדם בכלל. את לא תצליחי להתקדם ככה בשכיבה. הוא עושה שקט. ערן, בגלל שהוא שמאל הייתי מבקש להתחבא באמת. זה נראה לי כמו, זה נראה לי כמו סטרייק בק סיזן 9 כזה עם וונדר וונדר כזה. ערן, כן הייתי מבקש לעשות סטלף בין הרגליים שלא עושה כדי להיכנס לא מובחן. ברגע שאתה פותח את הדלת, שקט, מה קרה לכם? שקט. ברגע שאתה פתח את הדלת, גם היא ככה וגם חורקת ודביקה, ואתה נכנס, אתה רואה... בוא נכניס לך פשוט פנימה. אתה פשוט רואה מישהי עומדת... למה יש פה חכימה באמצע? לא עושה, כנסי. רצה שמיכנס, קובי משתמש פה תוך מחסה. אני לא רואה את הכניסה, אוקיי. ותן לי... רגע. תן לי קו כאן, אוקיי. אתה נכנס לי, מה אתה רואה? פשוט מקום שנראה כמו פאב יחסי סטנדרטי, אבל הוא מלוכלך ומבולגן ואף אחד לא תרחל לנקר אותו, סדר אותו, והוא כרגע ריק לחלוטין, ויש רק מה שנראה כמו טיפלינגית, לבושה בפשטות אבל יחסית נקייה, עומדת מאחורי הדלפק ופשוט ככה מסתכלת עליכם, אפשר לעזור לכם משהו? אני נכנס אחריו, אני רוצה להגיד, אחריהם, יותר נכון. כן, אני רק אמשיך לציין, קובי עושה סטלף בין הרגליים של לוסי. אוקיי. ג'ני עוקבת אחרי לוסי פנימה. היי חברתי, אנחנו... רומש לא מצליח להתאר. אנחנו פה בתור ברדים, ראינו אם אתם רוצים אולי להזכיר אותנו לטובת, תודעת, להרוויח יותר כסף, לעשות פה הופעה. לא צריך. אנחנו מאוד מוכשרים בנגינה שלנו, ולא שם מוציאה את הכלי שלה ומתחילה לנגן. הייתי די בטוח שבא לי. אני חושב את הדבר הבא שכנראה מתכוון להגיד, היא פשוט אומרת, לא, אנחנו לא צריכים פה שום דבר, עסקים נהדרים, שאתה ככה מסתכל מסביב, ואנחנו רואים ככה שקט מוחלט, איזשהו חרק רץ לתוך הפינה, ואז ככה איזו חתיכה מהמעקב, ככה, אוקיי, לא שם ממשיכה לנגן, ומטילה עליה charm person. רגע, דמדו רוצה לגשת אליה ולהגיד לה, אז הבנתי שאתם מוכרים פה גם נשען קדימה, חצי קריצה כזאת, ברבור שחור. על מה אתה מדבר? הוא מנסה מילות קוד, של... שנייה, charm person זה wisdom save. ברבור שחור. בחיסרון. כי לא שם מנגנת. אורייט. מה ה-DC? DC? 16. אוקיי. יש חפצים טובים לבארדים. היא ממשיכה ככה להסתכל על לוסה ו...
לא, לא ממש צריך לגנים, אבל את והחברים שלך מוזמנים להישאר פה כמה שאתם רוצים. יש לי אפילו חדר פנוי מאחורה, ככה היא קצת מחייכת לעצמה. אל תשימו לב, אולי אני שוקל לקנות כאן את המקום, אני אומר, רק בודק את היסודות ובינתיים אני מצמיד אוזן לקירות ודופק עליהם וכזה. אל תתעלמו מהדבר הזה. טוב, תקשיבי, אני יודעת שאנחנו לא מדברים על זה בדרך כלל, אבל הבנתי פה, ברבור שחור. ביני לבינך, ביני לבינך, שמעתי ש... שיש פה דרך להיכנס למאורה של זנתר, ואני מעוניינת להצטרף. רגע, נשאת קדימה. רגע, צירפו גם אותך? אני מעוניינת להצטרף. אני... אם יותר לי להגיד שלא כדאי לך, זה לא עבודה הכי טובה. זאת אומרת, אם אני רואה שאתה אומרת, אני מסתכלת עלייך מלמעלה ועד למעלה, איך שאת לבושה והציוד וכל החדרים שלך, נראה שהמצב שלך יותר טוב ממה שאולי תוכלי לצפות שם למטה? אני יודעת, אבל תראי, אני לא, רק כי אנחנו חברות. הכל פה גנוב, אני בחובות אני חייבת 30,000 קול. אני חשבתי שאולי אני חייב במשפחת פשע, אולי הם יעזבו אותי בשקט. טוב, אני לא אגיד לך מה לעשות עם החיים שלך, אם את רוצה תרגישי חופשי, פשוט לאסוף 30,000 גולד, ייקח זמן מיוחד בשביל לעבוד בשביל הזנתר, אבל מה שבטוח, ברגע שאת מצטרפת לזנתר, את די שייכת לו, אז אף אחד לא יוכל פשוט לבוא ולשבור לך את הרגליים או משהו. זה בדיוק מה שאני רוצה. אני רוצה אינסייד צ'ק על הדמות של אלון. כן, ערן, אני יכול לבקשה לקגל פרספשן שהוא בוחן את כל החדר? אני בינתיים ממשיך לשרוק ולבדוק את הקירות. אתה רוצה גלגל... האם אתה שם אוזן באמת על הקירות או שאתה רק... כן. כן, כן, אוזן ואני דופק עליהם כדי והולך ככה. אז אתה שם את האוזן, אתה מרגיש שזה דביק, וגם אתה דופק את היד, משהו קורה קווי שנשארים לך על הידיים, ואתה שומע צלילים חלולים, אבל מכל מקום. שיט, וואו, אני מגלגל ממש נמוך. אתה מבין שהיא משקרת את החיים שלה פה. I nominate Lost for inspiration. אני צריכה לקבל inspiration, ערן, אין מה לעשות. כן, לגיטימי. אלון, אתה מתאים לי גיידנס? לא, אני רק... סבבה, סבבה, אז יש לי גיידנס לדקה. טוב, אם את מתעקשת על זה, וככה מסתכלת בעיקר על רומש ועל קובי, שהם ככה קנטאו חסון וקובי שנראה מאוד נבזי, אנחנו כבר נשמח למצוא עוד... עוד אנשים להצטרף. פשוט תרדי למרתף, הכניסה היא מתחת לשטיח ושלושת החביות. יש איזה משהו שאני צריכה להיזהר מלכודות או משהו, או שהכל בסדר? את יורדת למחסה של זנתר, תיזהרי מהכל. תודה רבה, חברה. היא שמה לה את היד, את חברת אמת. בוא אחריי. יש איזה ידית עם ברווזון גומי שמצויל עליו, או משהו כזה שאנחנו צריכים ללחוץ? לא. אני פשוט פותח את השטיח. לא, אנחנו צריכים לרדת למרתף, לרדת למרתף. אוקיי. שק את האט. רומש, אתה מסתדר עם המדרגות? אני מסתדר בירידה. העלייה יכולה להיות קצת בעייתית, אבל אני אנסה לקפץ את זה. בהצלחה. בעצם רגע, לרדת זה בעיה. לא, לרדת זה לא בעיה, היא באה ומנסה לדחוף אותו במדרגות, אבל הוא... כן, רומש, אני לא יכול להרים אותך.
אין, אל דאגה, אני אסתדר, אני פשוט, מה שאני עושה כשאני בירידה, אני לוקח את הגלייב ואני כזה, תופס אותו באלכסון כזה, שהוא ככה כאילו תופס את הגרם מדרגות ונשען עליו ככה בזמן שאני יורד בצורה אקורדית לגמרי. אתם יורדים למטה למרתף, אתם באמת רואים שטיח שעליו עומדות שלוש חוויות, מזיזים אותם, מזיזים את השטיח, ופותחים את הדרך ל... למטה. טוב, אני קיץ כדי מקלי גנבים כדי לוודא שאין מלכודות לאס ובזהירות. זהו, אנחנו רוצים לבדוק שאין מלכודות והכל. אין שם שום מלכודות. ו... אתם יודעים למטה, אתם יודעים בערך 10 פיט עד שאתם פשוט עוצרים באיזושהי מערה חצובה מאבן שממשיכה הרחק הרחק לתוך חשכה אפילו מעבר לראייה של דבל סייט. ואנחנו רואים ככה, אתכם סוגרים את הדלת למטה במרתף וחוזרים חזרה למעלה אל הטיפלינגים וכזה זה נחמד לראות את השיעור כזה ואז עושים כזה fade in, fade out וכזה רואים את אותך עדיין באותה תנוחה של what the hell just happened? כאילו, שקלתי לתקוע בחץ עם דראו פויזן, אבל אמרתי, לא משנה, זה משעשע יותר ככה. תוך כדי שאנחנו יודעים, אני שואל את דאזו, דאזו, אנחנו אמורים לפגוש איזה אייג'נט כדי קבוצה אחרת, ולהודיע שאנחנו פה, לשאול אותו שאלות. אחרי הליכה של כמה דקות, הם מגיעים למקום שהוא קצת, נראה כבר קצת יותר מואר. קובי, אתה רוצה ללכת מקדימה לחפש מלכודות או שפשוט... כן, כן, קובי ירצה ללכת מקדימה ולחפש מלכודות עם הכלים שלו. רגע. ג'ני, אל תפלי מלכודות. ג'ני, ואת תופסת לך את החותם ולשפת אותו מלמעלה למטה שזה הפוך. אאוץ'. המוזה שלי אוהבת אותך, גיידנס. אז אתם רואים ש... אתם רואים שכל כמה עשרות פיט בלוח המסדרון הזה שפשוט אור מרחף ב... זה נראה כמו מקום שמחזיק לפיד, אבל אין שם לפיד, פשוט בתוך המיכל מתכת יש פשוט אור מנסנס מרחף. זה הדריפ גלובס של ווטרדיפ או משהו שונה? לא, זה פשוט נראה כמו אור. פשוט משהו מפיק אור. זה מעניין, אבל זה לא אכפת לי. אוקיי, הוא יתקדם ויבדוק מלכודות, אז הוא גם יתקדם בשקט ולאט, אז תעצור אותי איפה, תעצור אותו איפה שאתה חושב ונכון. אתה חושב שתתקדם, אתה רואה שפה יש דלת כפולה שמובילה דרומה, ובהמשך אתה יכול לראות מסדרום מתפצל, ויש עוד דלת שממשיכה. הוא מסמן להשניה רגע, הוא יעשה את העץ בשקט, והוא יתקדם לראות מה יש בצד של המסדרון ויחזור אליהם. אוקיי. בינתיים נוסה לוחש לדם דו. התוכנית שלנו זה חיסול, נכון? אנחנו פשוט חסלים מהר. זה התוכנית. כשקובי מסתכל לתוך החדר הזה, הוא רואה חדר גדול שגם מואר באותה צורה, והוא רואה חמישה יצורים מרחפים להם במרכז החדר. פשוט נראים כמו כדורים שונים מרחפים עם זרועות בוקות מהם. ולא נראה שהם שמו לב עליך. הוא פה, אוקיי. הוא חוזר לאחור, עוד פעם בשקט, והולך לחברים שלו, ומספר להם, אומר להם כזה, סמן להם שקט עם היד, אומר להם מה הוא ראה, כדור גדול מרחף, ועוד ארבע קטנים מהצד, האם זה נראה חי הדברים האלה או רקובים, ערן? הם נראים לא טוב, זאת אומרת, הכדורים הקטנים הם ירקרקים כאלו עם ורידים אדומים כתומים עוברים דרכם ויש להם עין אחת וגם לגדול יותר יש עין אחת אבל היא לבנה ויש לו כזה טנטקלים שבמקום מה שאתם צפים שאולי קצת נעים ומסתובבים גם כל אחד מהם נגמר בעין לבנה והם כאלה דרופי לידו והם פשוט, פשוט מרחף שם כזה. העיניים שלהם עברות והם טיפה רקובים אז בוא נבדוק מה יש בדלת הזו לפני. אוקיי, ערן, מה זה הדברים האלה שעושים אור? זה אמרתי, זה נראה כמו מקום ללפיד, אבל אין שם לפיד, פשוט במיכל מתכת מרחף משהו מנצנץ. זה חפץ מלחש מעצמה שנייה, שעושה אליי. מעניין. אז קובי אומר להם, אני פותח את הדלת בשקט, תתכוננו לרע ביותר.
בשקט חריץ, ואז תסתכל דרך חריץ. אני עומד מאחוריך בינתיים עם הגלייב בהחלם, כאשר רואים אותנו להסתר פנימה ולתקור משהו. כן, אז הוא פותח רק חריץ קטן להביץ ולבפנים. זה לא נורא משנה, אתה פשוט מסתכל ואתה רואה מדרגות יורדות למטה. לא, סליחה, מדרגות עולות למעלה. והמדרון מתעכל ואתה רואה, אני חושב, אתה רואה באיזשהו גומחה קטנה בצד שלו, יש פשוט חליפת שריון עומדת. אוקיי, הוא סוגר בשקט דלת ואומר חברים שלו, יש למישהו רעיון לאן ללכת? אני חושב ישר לתרוג שם. זה בטוח, השריון הוא סוג של מערכת הזכה סלש מלכודת, אנימייטד, סמפינג, אז בואו נמשיך ישר. חוץ מזה, אני חושב שפושעים אוהבים להיות כמה שיותר למטה, בגלל זה קוראים לזה המחתרת. אוקיי, אני אגיד לכם את זה ככה, אני קובול, יכול להיות שהם יתבלבלו ויחשבו שאני אחד מהם, אני פשוט אלך בראש מורכן, כמו כל קובולד שהולך במקום שהוא משרת אותו, דרך האויבים, ונראה אם תוקפים אותי או לא. רק רגע, לפני שאתה עושה את המשימה האמיצה הזאת, אולי עדיף כבר אפשר לתקוף אותם? ולוותר על השורייד? אתה רוצה להתכנס לקרב שהוא לא יתקפי ולהיפצע סתם? גם אם לא יתקפו אותך, כנראה שהם יתקפו את השאר. הקרב יהיה חשוב. אז עדיף לתקוף אותו עוד בתנאים שלנו. לא, אבל כן קראתי את השפתיים. לאחד. שעה. הוא אומר, רגע, אני מתחבר מחדש. איך ידעת? רק שסדרנו את המסלמה. רגע, ועל הזמן. או שפשוט ראית שהוא התנתק ומתחבר. יואל, הרגע אתה נראה. אוקיי, אתם שומעים אותי עכשיו? אם לא, אוקיי, עכשיו אתם מסדרו, כן. לא. This is bullshit. נייס. מיסטר דבלס סייט, האם אתה רואה חפצים קסומים? למה שאני אראה חפצים קסומים? דבלס סייט. לא. זה אלדריס סייט. הבנתי. סבבה. אבל אני כן יכולה להטיל דיטקט מג'יק. הבעיה היא שזה לא ריטואל. האם את יכולה להטיל אנטי-מג'יק, האם את יכולה להטיל... אנטי-מג'יק מיסייל. האמת? מג'יק לא... אם דטק מג'יק בעצם רואה אנטי-מג'יק? או זה מבטל את כל הלחש לזה? לא, אני פשוט חושב על החליפה הזאת נשמעת לי כמו אנימייטד פלייט. תן לי 10 דקות פה באמצע מסדרון מלא אויבים באמצע הבסיס שלנו. אני אטיל את זה ונבדוק. זה לא משנה, בכל מקרה אנחנו רוצים להתקדם קדימה, גם אם זה אנימייטד וגם אם לא. אני לוקח, על המירה שערן נדחה, אוקיי, אני לוקח, איך זה נקרא? יש לי דיספל מג'יק. יתד? כזה שלא היה, לא? יתד? יתד. פיתון? פיתון. יתד. ותוקע בדלת שלא יוכלו לפתוח. יש למישהו דיספל מג'יק? כן, אם אתה דוקר מספיק אנשים מגלב הזה, הקסם שלהם מתבטל. יש לי דיספל. אתה טיפש ברמה של סוס. סליחה, פרה. את מעזה לנסות להעליב אותי? את יודעת מי אני? אני ניגש לג'ני ואני עושה לה מהר. ג'ני, תפסיקי לריב עם המינוטאור. לא רוצה. גלגל לי אתלטיקס אני חושב. אני? לא, כן. אני תוקע משהו נתפקות. זה אתלטיקס? זה לא הדמות שיש. קיצר, אתה עושה מלא רעש. כן. אוקיי, אז בזמן שהוא עושה רעש, קובי יתגנב כאן כדי לוודא שכל דבר לא מגיע. אתה רואים ככה, ג'ני שינק, קלנק. אני אחזיק אותו קצת זמן. אוקיי. אתם יודעים מה חסר לנו? מוזיקת רקע. מסתכל את הנוסה מתחילה להוציא את הנר את ה... לא רגע, חכה. לפני שנגיע, ברגע שנגיע לקרב. אוקיי, בסדר. אני בינתיים מתקדם עם קובי וזונח את... קובי עושה כזה לרובש. קובי, נראה לי אנחנו יכולים לקחת את האלה מקדימה.
בוא נראה אם תוקפים אותי קודם. אחרים פשוט מעכבים אותנו, במיוחד הזאתי. רומש, אנחנו עכשיו לא רק שנינו כאן, אנחנו קבוצה שלמה, אנחנו צריכים לפעול עם כולם. אז עכשיו, בואו תחכו כאן בשקט ליד הפנייה. אני אנסה לעבור, אם תוקפים אותי, חסנו אותם. אם לא, תנסו לעבור אתם. אוקיי, אז רגע, קובי. You are the man. The man man, a man of all men, of all cobalt. You can do it. אתה הכי טוב. תראה את טבעי. ברדיק אינספיריישן. הוא עוד פעם שולח ללוסה עוד נשיקה. זה עם יד שלו, והוא הולך מול הדברים האלה. מתקדם פשוט. זה נתקע בקיר. ברגע שאתה פחות או יותר נכנס לחדר, אז אתה רואה את היצור הגדול, פשוט מסתובב לכיוונך, לא הרבה, הוא בעיקר בקיר עד רגע, פשוט כזה זה... אני מנתי מציץ. ואז הוא כבר מסתכל... הוא ממשיך ללכת עם ראש מורכן, כמו קובולד משרץ טוב. הוא מסתכל עליך כזה... וברגע שאתה באמצע החדר, הוא יורה עליך. אני שטיב, אני מבין? כן. סוקסס! תוכנית גאונית. כי אני לא יכול להיות מופתע עם החרב שלי. גילינו שהם אויבים. וטכנית מי שנמצא בנקודה הזו גם לא יכול להיות מופתע. אבל לא מופתעים כי אנחנו מכירים אותם. אנחנו יודעים שהם שם, אנחנו לא יכולים, אנחנו לא מופתעים. בסדר. באמת? גם מכל קלטי 10 ו-8 ביתרון, עכשיו 8 ו-10? וואו. זה עדיין יותר ממני. כן, אבל אני מגלגל עם יתרון. כולם? יש? לא, חסר לי? אוקיי. אני די בטוח שיש לך גם גיידנס וזה גם על הביליטי. נכון, יש... הגיידנס זה... אפשר לשאול שזה בגיידנס? בירמי. אני אשתמש בגיידנס. אוקיי. אז... 16.2. אוקיי. הברדיק אינספיריישן זה חשוב מדי בשביל לבזבז. אתה יכול לנסות על התקפה או משהו, לא? כן, אם אני אפוך התקפה זה הרבה יותר שווה על הדמות הזו. אוקיי. אוקיי, אז אתה... לסייב. כן, אז אתה רואה אותו ככה, הוא מסתכל כמונחה, ונראה שאתה רואה אותו ככה, עוקב אחריך, באיזו שלב פשוט נמאס לו, ואתה רואה את הטנטקלוז. מה אתה עושה? אם אני קולט שהוא עוין, אני אתחיל לתקוע בו חצי. What you gonna do? Ting. What you gonna do when they come for you? פלינק. פלינק. פלנק. אוקיי. אז זה נוסע לנו 63. כן, כן, 63. מה שהוא אמר האופי? אמרת שאתם רוצים משהו לקרב, הבאתי משהו לקרב. אז ככה, אתה רואה ככה, אתה מסתכל כמונך, כזה... ואז כזה, שינק, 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 ולא נראה שזה מזיז לו יותר מדי, הוא ממשיך לפעות בך. רגע? אם אני... כמה קובי מפחד מהדבר הזה? זה... האינסטינקט שלו. הרגע דפקת לו שלושה חצים, פגעת במקומות קריטיים, ולא קרה מספיק נזק. החלטה שלך כמה אתה מפחד ממנו. אפשר אולי זריקה כדי שיהיה הכוונה איראן של משהו? תעשה וויזדום סייב. סבבה. אני רק... עידן, למה עשה 63 נזק? One round. אני חושב שמחזיק מעמד. סבבה. אז... הוא רואה את הדבר לידו ואומר... That's hostile! והוא... 15 לפה, והוא לא יכול לצאת עד החוצה, אז פשוט יזוז לכאן, ו... כן! הוא כזה, הוא יראה את רומא שם, והוא יזוז עוד אחד, והוא כזה, אומר לו, צ'ארג' דה מידל! דרך אגב, זה יצא קריט רק כי הוא צ'מפיון. אוקיי, אז ג'ני, למה קריט רק כי הוא צ'מפיון? אה, כי 19, בסדר. ג'ני זזה לפה, זזה לפה, רואה את זה, נופ, לוקחת את היד, שולט, שמה את זה בתוך הפאוט שלה וזורקת משהו פלאפי צבעוני בצבע ורוד לרצפה. מה זה? Bag of tricks. אוקיי. איזה צבע? רס. רס. ואני מקבל רט, ואני אומר לה, תקוף! שנייה, אתה רוצה ראט.
Bag of Tricks זה חפץ נפלא. די מסתדר פה. אוקיי, I need to load a rat, give me a minute. Loading rat. Loading rat. רט תוקפת עם פלוס אפס למתקפה ואחד נזק. רט! רט מגיע עם... ככה היט פוינטס. וואו, זה מלא. אני יודע. רגע, הסתכלתי על זה. לא, זה... היא מצביעה באופן כללי לאזור. אוקיי, הרט מגיע עם אפס היט פוינטס, הוא מת. סתם, לא, אני אגן חדש. הוא מגיע עם אחד דיאמה מינוס אחד. או, זה גלגול מוצלח. אנחנו לא רואים את הגלגול, אבל אוקיי, מאמינים לך. יצא ארבע. לכיוון הכללי של היצורים, לא באמת כיוונתי על ספציפי והתחבאתי מאחורה. רגע, rats have a speed of 20, אז הוא רץ לכאן, ואז רץ לכאן, ודי נעמד מתחת לביהולדר כזה. לא, יואי, לא זרקת למרחק, תתבייש. לא, זרקתי כאילו... מרחק, אבל... 20 פיט אתה יכול לזרוק. אוקיי, זה היה ג'ני. דמדו. רגע, this is my action movement. אני לא רוצה להטיל כרגע לחש, כי אני במרכז הקבוצה, ויש סיכוי מאוד טוב שאני מוריד את כולם, אז אני מחכה שתדיח. אז קנטריפ. אם יש לך. קנטריפ, אני לא יודע איזה מדינה יש לך. יש איזה קטע טיפשי שאם אני לא מדבר הרבה זמן אז הוא פשוט מפסיק להקשיב כשאני מדבר, לא יודע למה זה. כן, על כל פנים, דמדו יצעד קדימה תוך כדי שהוא אומר לכולכם, אוח, אני אמרתי לכם, תפסיקו כבר לתקוף דברים בלי לנסות לדבר איתם קודם, ואז הוא מגיע לפה, מסתכל למעלה, הוא צועק, אלדריץ' בלאסט על מה? אני חושב שעל זה. אוקיי, אם אתה מחטיא אותו, אני אגלגל אולי אתה פוגע בבלון שנמצא בדרך. גלגל. אוקיי, שניים עליו, רגע, הגעתי עד לפה, ברגע שאני רואה אותו אני צועק על, ואז אני צועד אחורה. למה מפה אני רואה אותו יותר? אז הייתי עוצר פה. קיצר, טוב, אז אני אזוז לפה, כן, אני אזוז לפה. אני רואה בגללה, את נמצאת עליי חמודה. בסדר גמור, אז אלדריץ' בלאסט. זה לפה ואז סבמיט, ועוד אחד ואז סבמיט. אוף. לא החטאת. גם, אתה רואה ככה שני קני אור כאלה ככה חותכות בבשר שככה דברים יחסים נשפכים עליו ועוז. אוקיי, רומש. אוקיי, אני חושב שאני בדיוק לא יכול להגיע אליו כי יש לי 40 פיט וזה לא נראה לי משהו שאפשרי לעשות, נכון? בדקת על אחסונים? כן. מה אמרת? אחסונים אתה מגיע בול. מה? אלכסוני אתה מגיע ויש לא, לו... לא, הוא לא יכול לחצות את הפינה, הוא יכול לעשות ככה, אבל הוא יכול לעשות אלכסון מכאן. כן, אתה יכול. אלכסון מכאן בערך. כאילו, את זה אני יכול מה שאתה רואה כרגע? כן, אתה יכול לעשות גם ככה וככה ו... אוקיי, אז ככה נגיד. מה שבא לך. מגניב, אז אני מסתער עד לשם. Look at that minute, I will go. אוקיי, ואני אומר, I will glaive you, then I will glaive her. קדימה דבק, לעתיד. אורייט, אז... מה יואל, בדיחה על הדבק סוסים ששמנו לך? קדימה דבק. ראשונה, התקפה שנייה. יש לי, אני מאמין, בונוס אקשן. כן, יש לי את הבונוס אקשן בגלל הפולר המאסטר, אז אני אתן את ההתקפה עם הצד ההפוך. גרייט וופן מאסטר, מה? לא, אתה, לא, הוא לא השתמש הפעם. לא, לא השתמשתי הפעם, כי בינתיים אני עדיין בודק את המצב, אבל יש מצב שאני אשתמש בזה פעם הבאה.
ואני משתמש באקשן סרג' בשביל להמשיך ולהתקיף. אוקיי. אז בוא אני אבזבז רגע אותו. אקשן סרג' מוזבז. אני רואה שחשבתי שאתם עושים שימוש בכל הדברים שלכם ואתם בחדר הראשון של הרוח. אני רוצה להשתמש בחצי מורלים אבל הם פתאום על מתים. אתם עדיין לא יודעים איפה זנתר נמצא. נכון. בסדר, שורט רסט וזה חוזר, אם נעשה גם שורט רסט. טוב, ו... יאללה, עוד שתי התקפות עם הגלייב, ואני אעשה את ה... פולר, את ה-Great Weapon Master, זאת אומרת מינוס 5 לפגיעה פלוס 10 להתקפה, אני אחשב את זה אחר כך. אני אעשה את זה בשניהם, ניקח סיכון בשניהם. האם 14 פוגע? שנייה... 14? למה זה מינוס 1? לא, זה פלוס 1 בגלל הגלייב, אבל מינוס 5 כי אני משתמש בשביל... הוא לא שאל על הראשונה. כן, הראשונה מראש אני חושב שזה יחתי. לא, אתה צריך להגיד איך אתה עושה את ההתקפה לפני שאתה מגלגל. אני אמרתי. אוקיי. Actions shared, Great Weapon Master. אמרתי שתי התקפות הבאות, אני עושה עם ה-Great Weapon Master. עכשיו, הראשונה זה 15 מינוס 5, אני מניח מראש שזה יחתי. 14, אולי אם יש לו לא רייס. 14 גם יחתי, אבל אני רוצה שתגלגל התקפה... אני רוצה שתגלגל קוף 8, ואני רוצה שתוציא 1. אוקיי, אז אני לא רוצה להוציא 1. זה תלוי. אז עם נפנופי הנשק הגדול שלך אתה מצליח להחטיא את הבלון הזה שמסתכל עליך לידך, אבל גם לא פוגע בדבר המרחף. אוקיי, בסדר גמור, זה היה התור שלי. לא עושה. אוקיי, לא עושה, לא עושה, כבר הגיוני של המטטה, אבל לא אמרתי את זה, אז אני אעלה על המטטה. זה לא איזה אקשן, 15 מובן תנועה, כן. גמאונט. אוקיי, okay. אני יכול להגיע לפה, ואז אני רואה אותו, ואני כזה, או פאק. או, דלת, סליחה, כן, כן, PG-13. כן, בבקשה. וואו, ואז היא אומרת לו, וואו, תגיד, אתה, תקשיב, אתה פשוט כל כך מכוער שאני טיימים, שאני אעשה לך בנשמנט, תגיע ל-Elemental of Plane of Ugly. סבבה, וויזדום. אלמנטל פליין אוף אגלי זה בהחלט נפלא. הוא ככה מסתכל עליך וכזה, אתה רואה שיש לו עין אחת אבל איכשהו הוא פשוט מרים גבה. אוקיי, אני חושב שאתה רואה עכשיו. רגע, ולא עושה יכולה לזוז עוד קצת אחורה, איזי, תזוז אחורה. אוקיי. זה הייתי פה. אוקיי, דבר ראשון הוא מסתובב לכיוון רומש כזה ואז נושך אותו. על מה אתה מסתכל? יש לו קלוק אוף דיסטרון. אז הוא מחטיא ואז הוא יורה איי רייז על שתי מטרות שהוא רואה. אנחנו נעשה שתי די שלוש שזה 1, 2, 3. רץ ורץ. אז רומש והאח בראש. רואים? אך בראש היה יעיל למשהו. אולי אפילו אך בראש יצליח בהצלה. לחצתי על איי-ריי, אני בטוח. אוקיי. אז הוא יורה את קרן 3 על רומש. אוי, לא. מה זה קרן 3? תעשה קון סייב. קון סייב. למה אתה לא מגלגל את זה כמו שצריך? כמו... רומש וקון סייב. כן. זה לא באדוונטג' אבל זה 20. זה השמאלי. אוקיי, אני אזרוק את זה שוב כדי שנראה את הגלגול. אנרוויישן! 37, חצי מזה זה 18 נקרוטיק. ועל האח בראש הוא יורה את קרן מספר 4. מה האח בראש הזה? לא משנה. הוא מאבק את האח בראש שלך. וואו, זה היה במקום. וואו, נשאר אבק, פשוט ככה רואים לך שווה כזה של כזה אבק ומי שעף ברוח. אני לא יודע
אז בראש שנייה הוא קולט את העין, הולך לראות מה זה עושה תנועה מצרית ונשאר צל שלו בקיר. כן, אז זה מה שאז הביולדר זומבי עושה. קובי. אני ממש אוקיי לזרוק פה אלכימיסט פייר אחד בתור עם שרפשוטר, אבל לא משנה, אבל אין שרפשוטר אז. בבקשה תזרוק אלכימיסט פייר, בבקשה תזרוק אלכימיסט פייר. אני רציתי, אבל זה לא בלי שרפשוטר, לא? לא, זה תכלס אימפרוויז וופן. אתה יכול לזרוק עד 20... אבל זה כן, אבל זה כן עושה, זה לא ריינג' וופן אבל. כן, אבל מצד שני השם ביקש ממך לזרוק את זה, זה אומר אל תעשה את זה. אני רוצה שתזרוק את זה, זה כיף. איך שאני אומר את זה, איך שאני חושב על זה, זה אתה יכול לבחור מקום עד 20 פיט ממך, אני מבקש ממך גלגול התקפה של נגיד 10 כדי לפגוע, ואם אתה מחטיא אותו, אז אתה מגלגל בהקריאה איפה הוא נוחת מסביב. סבבה. קיפ היי, 1 פלוס 5... רגע, איפה אתה רוצה את זה? איפה אתה רוצה את זה? אמרת לבחור מה? אל תפוצץ את הבלונים. קוביה 20 פיט ממך. 20 פיט ממני. יצעד לכאן. חכה רגע לפני שאתה עושה משהו. ערן, אני יודע מה זה הדברים האלה? גלגל ארקנה. בזמן שאתה עושה, קובי זורק לכאן. אתה יכול לכאן כי יש ביהולדר בדרך. כן, העניין הוא שהוא ינסה לי כמובן לפינה הזו כדי שזה, אתה יודע, שיפגע בצד הזה שלו, שלא יסכן את רומש. 13. זה בדיוק כמו ביהולדר קטן. ביהולדר קטן ולא מפותח. אוקיי, ואני יודע מה הוא עושה אם הוא מתפוצץ או משהו כזה? לא. או אם הוא תוקף? לא. אוקיי, אז סבבה, אז הוא יזרוק לכאן. זז למטה ויזרוק. אוקיי, גרגל התקפה. אוקיי, בגלל שאתה רוצה לזרוק את זה על ייצור, אני מבקש שתפגע ב-IC שלו. כן, כן, בסדר. הוא אומר, רומש, כל הכבוד שאתה מסיח את דעתו. פאק טקטיק, 21. אוקיי, זה פוגע שם, תן לי אלכמיסט פייר. אנחנו משתמשים בחוק שאמרו בסטייג' אדווייס שזה משתמש בדקסטריטי כי זה ריינג' אטאק? כן, זה ריינג' אטאק. סבבה. אז זה עושה 8 פייר דמג'. כמובן תחילת כל תור הוא חוטף את הפייר דמג' עד שהוא משתמש ב... לא, איך שזה עובד, אתה זורק את זה עליו, זה נשפך, הוא מתחיל עוד בלעבות והוא לוקח נזק כל תור. רשום, אני היט סטארגט טייק 1d4 את הסטארט הפיט של הסטארט. אני היט? זה ריינג' אטאק, אז בגלל שזה ריינג' אטאק הוא חוטף גם את הדקסטריטי ותחילת כל תור, אם הוא לא משתמש באקשן הוא עדיין נשרף. אוקיי, אתה רוצה שזה להגיד, זה אימפרוויזד וופן ואתה משתמש בדקסטריטי ולכן זה פגע בו ועשה לו נזק ואז זה נשפך עליו, בסדר, אוקיי, קיבלתי. הוא אומר, רובש כל הכבוד שאתה מסיח את דעתו, כי יש לו פאק טקטי כזו. יש לי איך שהוא לסמן שהוא עולה באש? יש סמן של אש איפשהו. כן, כן. אנחנו משתמשים בפיירי פייר בתור אש קרוב. This beholder's on fire. כן. אוקיי, גלגל התקפה שוב. שוב? כן, כי אתה יורה ביהולדר, לא? כן. יש בלוב בדרך. מזכיר שיש לך ברדיק אינספיריישן. ברדיק אינספיריישן. אתה יכול להשתמש בזה אם אתה רוצה. שמונה. אוקיי, בוא נשתמש בדי, שמונה. לא רלוונטי. אוקיי, גלגל התקפה שוב. הנה. יפ. כאילו, זה שרפ שוב, אני רציתי לגלגל את השתי המתקפות האחרונות. ואז... לא, לא. אנחנו רואים ככה, איך שאנחנו רואים את זה, אני חושב, ככה, באקשן שוט כזה, הוא ככה שולף את האלכימיסט פייר מהחגורה, זורק את זה על הביהולדר, ככה, פשוט ככה, פשוט להתחיל לעלות באש ירוקה, ואז הוא מחזיק את היד, מניח את הקרוסבואו, ואז ככה, משהו כזה, מה שאני מניח, נוחת לו ככה על האף, וכזה, צ'ינק, שינק. הוא פוגע ביצור הזה שפה, ואנחנו קוראים כזה, רואים איך זה נכנס ככה, שינק, כמעט בלי שום התנגדות, ואז כזה, כמו בלון בסלואו מושן כזה, ואני רוצה שרומש, קובי והיינשוף יגלגלו קונסטיטושן סייב. היינשוף שם בשביל שאני אראה מה הם עושים, הוא לא באמת שם. אוקיי, אז קובי ורומש. לוחמים, זה מה יש, פייטרס. This is Sparta! זה חצי?
רגע, אז 25 ו-25, אוקיי. אז שוב, אני צריך לתקן את הדברים האלה כתובים, כי כתבתי זה מזמן. אתם מצליחים, אז אתם לא חושבים את הנזק, פשוט ככה מלאים באבק וספורז ואיכסה. אז הוא אומר, יצור מקולל ויורד את החץ השני שלו. היצור הזה התפוצץ עכשיו, הוא כבר לא שם. כן, הוא התפוצץ. אז רואה... הבנה נשארה או זה נזק חד פעמי? זה חד פעמי. כן, חד פעמי. אז קובי יראה את החץ השני שלו על הביולדר? זה פוגע. אני טוב, והוא זז לפה 5. אז הוא יזוז לפה עוד 20. רגע, לא אחר? בואו נסתק עם ההתקפה הזאת? לא, אז יש לו אקסטרה אטאק. מתקפה עם אימפרוויזד וויפן זה עדיין מתקפה. אז אקסטרה אטאק, אז מתקפה, אוקיי. הוא זז לפה אומר, הוא כזה מצדיע, היי חברים. אתה רואה שהחזית שלו מכוסה במין אבק מאופש ירקרק? אומר, אני אשמח לקסמים שלך ג'ני, אבל שם! ג'ני. אוקיי. ג'ני, תעשה אחד. 2, 3. אגב, חלק מהקטע בוויז'ן קונס זה שאתה לא בכך רואה מה שכל הזמן רואים. אז אם יש שם יצור, אני מניח שיש שם יצור. היא מסתכלת על הדבר הזה, מקווה שהוא לא מסתכל עליה. לא בטוחה לאן הוא מסתכל עם העין שלו. השאלה אם להטיל לחש משלי on a wall. Decisions, decisions, decisions. מה יעשה אפקט יותר מצחיק? לא, רציתי לארג' על הביולדר, זה יכול להיות יותר מצחיק. יוס על הביולדר זה היה משעשע. או. אתה גדול. אני רוצה לראות את ה-enlarged drumash. שנייה. אני צריך לסדר משהו. enlarged drumash. עכשיו זה קנטו קלאסי. וופ! אבל לפחות יש לך אקסטרה די ארבע נזק. You are now a full קנטאור. כמה אמרנו סיכוי עכשיו? 30? I'm a big kid. 45 אז לא. תעשה פעם הבאה, תעשה סלאש אר 1D100. קטן מ-45 כזה. פעם הבאה זה יהיה 60, אבל כן. וואו, אתם יודעים כמה אני יכול לסחוב עכשיו? כן. אתה יכול לסחוב את כל הקבוצה על הגב. אתה לארג'. אוקיי, אז דנדו. רגע, זה היה מיי אקשן. אין לי בונוס אקשנים? בכלל? לא לקחת כנראה, יואל. אופס. אופס. אני מובן. גם לי אין הרבה בונוס אקשנים מעניינים. אוקיי, דמדו. תעליר לי כל שאתה צריך זה לראות. דמדו אומר, I'll get through this and I'll see my life again. ואז הוא עושה, לפה? לא, זאת לא, זה לא נכון. לפה? יורה שני אלדריץ' בלאסט? חוזר חזרה. אני כן רוצה להגיד שאתה תכלס יורד דרך פינות, אז יש קאבר שם. אם אתה רוצה פחדן ענקי, צריך להתקדם יותר. לא, הוא פחדן כרגע, הוא יעשה את הדבר הפחדני. אוקיי, אז גלגל אלריש פלאס. רגע, רגע, ואחרי שהוא עושה את זה, הוא אפילו, אתה יודע מה, הוא אפילו לא הסתכל לראות אם הוא פגע. והוא מעיף מבט רגע כזה הצידה על טניה, ועושה לה, Don't you judge me. אז... Eldritch Blast. Eldritch Blast. Submit. ו-Eldritch Blast. ו-Submit. הראשון פוגע, השני נטס מהקיר הרחוק, ואתה מוריד לו 5 force damage. אוקיי, רומש. ביג רומש. אני כזה מסתכל ככה, ואני כזה ככה עושה איזה כמה צעדים כאלה במקום כזה. תחטוף את זה, אתה עכשיו הולך לחטוף, הוא בגדול, ו... או משהו כבר מת! הוא לא מבין! ואני הולך to glaive his face.
תקפה ראשונה. It look, I think it looks like someone already glaived his face once. יופ. ו... אני מניח שהשני מחטיא, אבל הראשון יכול להיות שזה הורג אותו. הראשון עושה 17 נזק. מה שהורג אותו. אבל... 17 נזק, והוא עושה constitution save, והוא נופל בערימת עיסה יחסה על הרצפה, ונגמר. טוב, מגניב, אז בתור בונוס אקשן יש לידי אני רואה עוד בלון, אז אני מניח שאני פשוט אני אקה אותו עם הצד ה... אוקיי. לא חד. תן לו, תן לו. כן, זה גם נכון, אבל לא משנה. כבר אמרתי, אז אני עושה את זה. בום. פוף, גלגל קונסייב. אוקיי. אתה מודע לזה שאין קרקטר אחד הילר אצלנו בקבוצה, נכון? פייטר הוא יכול להיות, יש לו את ה... סקנד ווינד. כן, אבל... זה פעם בשורט רסט גם, אבל בסדר. למה הוא לא גלגל לי את מה שרציתי שהוא יגלגל לי? לא יודע. זה מאוד נחמד. יכול להיות שלך יתרון על סטרנגת סייב, בגלל האנרג'ה. כן, גם הפעם פשוט... פשוט פיצוץ קטן של נבגים ואבקה מגעילה מכסה אותך לגמרי. אבל אתה... כזה... וממשיך. ג'ני באה, ניגשת, אומרת לה, אתה מוכן לצאת מפה, ובאה עם סיכה של תפירה לאחד, לייצור, זה... אוקיי, גלגל קונסייב. ועובר לבא בתור ועושה... גלגל קונסייב. יונטי. יונטי. אוקיי, אבל רומא שצריך לגלגל קונסייב על שניהם, כי עדיין שם. מה, זה הם בטווח? כן. לא, הוא אמר שהוא מחכה שיצאו. אני מחכה שיצא. לא, זה המשפט הראשון. אז שייצא! אני לא חושב שאני יכול... או הנה. אז גם כזה... הפרוסדור הזה נהיה יותר ויותר צפוף. פלק! רומש, פעלת בגבורה גדולה! כן, ואתה עומד ליד מדורה ירוקה שעשויה מביהולד הזומבי. אתה יודעת, נמס ומסריח. לבלבים האלה ומכוון בדיוק לעין שלו כאן. פלינק. טוב, השומעים. שומעים עכשיו? יופי. דמדו פונה לטניה ואומר, תגידי, איך זומבי ביהולדרס נוצרים? האם אני יכול להטיל אינטליג'נט? שאבא זומבי ביהולדר ואמא זומבי ביהולדר מאוד אוהבים אחד את השני. גלגל ארקנה. As you wish. לא שלום. זה קצת גרם לחשוב שצריך לגלגל ארקנה ונייצ'ר לקחת הנמוך מביניהם. בינתיים כשאתה עושה את זה, ג'ני לוקחת אחד מהטנטיבלס, מהכלל נוסף. ארקנה. תקשיב, הנייצ'ר שלי זה פלוס 7, ארקנה שלי הוא פלוס 7, אני פשוט מטיל בחיסרון, בסדר? אוקיי. רומש. 13. כשאתה תהיה גדול, מה אתה רוצה להיות? הייתי אומר שאני כבר גדול. הדבר היחידי שנראה לך הגיוני בשביל ליצור ביהולדר זומבי זה להרוג זומב, להרוג ביהולדר and to animate dead. אוקיי. לא, לא, ברצינות, מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? אני רוצה להיות ממש. אני לא יודע, בינתיים אני בפורס גריי, הם עושים דברים טובים, אז... לא, התכוונתי דבח או נקניק שזוגלובץ. תגידי לי, את מעדיפה את הצד הזה של הגלייב או את הצד הזה של הגלייב? אני מצביע על אותו צד, הצד אחד. תגיד את הנוסף, זה היה בסדר, לא? רומש, זה למה אמרתי, אני לא בטוח אם אני שונא אותה או אוהב אותה. יש להם מזל שאבירים מנועים מלעשות כל מיני דברים מסוימים כמו לתקוף יצורים. חברים, יש לנו פה שלוש דלתות. אז... פיקדור, אין לי דור. שנפתח את הדלת השנייה? רגע, לא. לוסה שולפת שלושה כפורים, שוברת אחד מהם, לוסה, תחזיק, תבחר. דמדו שואלת לוסה,
את מכירה סיפורים מן העבר. בהתחשב בכמות הזומבי ביהולדרס שאנחנו כל הזמן רואים, אני מניח שהיו בעבר המון המון ביהולדרס, ואז פשוט הפכו אותם לזומבי. בואו נמשיך כל עוד הזדור. בשביל לדעת אם היו המון ביהולדרס? גם, אני מתפרץ דרך הדלת בינתיים. אוקיי. בזה שהוא מתפרץ לדלת, קובי כמובן בדק שאין מלכודות, ואחרי זה... לא, הוא מתפרץ. הוא מתפרץ דרך הדלת, נראה שהדלת לא מולכדת, הוא פשוט פותח אותה ומגלה עוד מסדרון ובסופו עוד דלת. רגע, מה יש פה? חבר'ה, מה יש פה? יש שם עוד דלת. כמו שאמרתי יואל, קובי נמצא על דלת אחרת, זה מה שהוא בודק ופותח. אתה בודק את הדלת שם ופותח אותה? כן, הוא בודק את המלכודות ואחרי זה פותח. לא נראה שהיא ממולכדת, ואתה, אם אני צריך לתפוס את הקו הזה, אתה פותח את הדלת, אתה רואה מדרגות שיורדות למטה. אני בינתיים אומר, בוא, למה אתם מחכים? קובי סוגר את הדלת ואומר, מצאת את הדרך למטה פשוט. או, אז לשם. לא, תמשיך. לא, זה מדרגות, זה לא טוב לך. יש לך עוד. אבל אתה כן נראה כאילו אתה נמצא בתוך קילבוקס. אתה יודע, איפה שאתה בדרך כלל שמים את הקשתים שיחוררו את כל מי שעובר? אני חושב שהדרך למטה תהיה יותר טוב. כמו שאמרתי לכם, האויבים תמיד נמצאים, הבוסים תמיד נמצאים בקומה התחתונה. בואו. קובי, תבדוק מה יש בדלת הלאה. אני בודק. רוב השני רק, תסלח לי, אני חייב לבדוק לפני. הוא כמובן מתגנה ופותח לאט לאט ובודק כל פעם לפני. You shrink. כן, זה בדיוק מה שלא מפיק. למדו, לורסה מספרת לך שפעם היה מלחמת נקרומנסרים גדולה נגד הביולדרים שפלשו לעולם הזה, ובגלל זה בעצם הנקרומנסרים חיסלו חלק מהביולדר ואז הקימו אותם כדי להילחם בהם חזרה. אינסייד צ'ק. טניה, דמדו מסתכל על טניה, טניה מהנהנת. 18, וואו, אני מגלגל ממש נמוך. אז קובי היחיד שהצליח לנצח היום את הגלגולים הנמוכים של אוסה. אז קובי פותח את דלת הזאת, והוא מגיח אל מסדרון, גם מואר באותה צורה, עם כמה דלתות בו, ואני חושב שאנחנו נעצור פה היום, כי כבר 11. סבבה. אבל אנחנו רוצים עוד. ולקח לנו יותר מן הזמן להתארגן, אבל זה מה יש, אני יודע שיש לי עוד דברים שאני צריך לעשות עם כלבים וסטאפ. אבל לפחות בנינו דמויות שמבדות שהקרבות יהיו קצרים ונוכל להשתעשע במשחק הדמות. סבבה. והצ'מפיון לא שווה כלום פה עם עוד... עם הקריטים האלה שלא מוסיפים אחד נזק. טוב, בואו נזרוק אתכם חזרה. יש לי פלוס 11 ואני לא גלגלתי דיספשן וזה מעל 20. וואו. אני חייב לומר שצ'מפיון לא מסתדר לי עם שער פשוטו. אני לא חושב שיש הגבלה בזה. הוא הצלף הטוב ביותר שאתה מכיר, הוא הגיבור של הצלפים. הוא לא צ'מפיון של קשתים. Beginning when you choose this archetype, your weapon attacks roll a critical on 19 or 20. סבבה, מה עושה שרפ שוטר? הוא על המתקפות של הריינג שלך, אתה מתעלה, אתה, הטווח המלא של הנשק, גם הזה של החיסרון הוא רגיל, אתה מתעלם משלושת רבעי קאבר, ואתה יכול לוותר על חלק מהדיוק שלך בשביל לפגוע במטבע. זהו, שזה לא לוותר על הדיוק, החלק האחרון של שרפשוטר מייצג סוג של קולד שוט, של אתה מכוון לאזור רגיש יותר כדי לעשות יותר נזק וזה קשה יותר. כן, זה למה אני אומר מוותר על הדיוק, אתה פוגע בנקודה רגישה יותר. אתה כאילו לא מוותר על הדיוק, אתה מנסה לעשות יותר. רגע, אני, מה שאני מנסה לומר זה ש... כביכול, פשוט בניתי קודם דמות של שרפ שוטר קרוסבואו אקספרט, ושם בחרתי ללכת דווקא על הארקטייפ של באטל מאסטר, כן, הוא גם מאוד טוב. בשביל להוסיף סיכוי פגיעה כשאני רוצה, בשביל האקיורט שוט. זה גם גישה מאוד פופולרית. אני בעיקרון... מעדיף את הסמוראי הזה, אבל פה יש לי הפיצ'ר של הוורלוק, של הקובולד שנקרא פאק טאק.
זה למה גלגלתי ביתרון כשרובה שלי עד האויב. הבנתי. ואני בניתי על העובדה שיש לי מזל עם הדמות הזו. זהו. אני יכול רק לתקוף. כשאתה... אני מקבל מזל. למשל, כשאתה בונה דבר כזה, אז כן, כשאתה בונה צ'מפיון, כשאתה מכוון, כשאתה בונה משהו מאלווין אקיורסי, you're farming criticals. זה בדיוק מה שאני בא לומר, אבל השארפ שוטר לא נותן לך משהו אם יוצא לך קריטיקל. ספציפית השארפ שוטר לא נותן לך שום דבר. נכון, אבל הוא עדיין עושה... אני מבין מה אתה אומר, אבל זה עדיין עוד הרבה נזק אם אתה פוגע. שארפ שוטר כביכול... שאר פשוטר כביכול עובד עם דבר שעוזר לך לשפר את האקיורסי שלך, וצ'אמפיון עובד כביכול עם דברים שנותנים לך עוד קוביות נזק. כן, אני אגיד לך את העניין, אם אנחנו עכשיו מתקלים באויב עם שריון גבוה, גם ב-19 אני פוגע על בו, לא רק בקריט. וחוץ מזה, אם אתה מתבסס... זה צ'אמפיון, נכון. חוץ מזה, תקשיב, אם אתה מתבסס כל... והקן הארצ'ר הוא משעמם. אז חשוב לך להתעלם גם מקאברים, כן? כדי לפגוע, כי אתה רק ריינג'ר. אני אסביר לך את הבעיה, למה לקחתי ארקן הארצ'ר? זה משעמם לדעתי. לא, הארקן הארצ'ר, אני חושב שיש לי בילד שלא יהיה מעצבן, אבל הקלאס עצמו הוא ממש ממש מתסכל. הוא ממש ממש, הוא לא כיף לקרוא. אני מסכים איתך שבאטל מאסטר ואלדריץ' נייט היו פועלים פה הרבה יותר טוב. אנחנו נסיים את השידור או אנחנו ממשיכים לדון מכניקה מול כל... אנחנו נסיים את השידור פה, אני חושב שאלון, אם עוד לא כתב את האינספיריישן ללא עושה, קח את זה. למישהו עוד מגיע? אני חושב שגם לך, עידן, גם לך מגיע. You're playing very much to character, אבל אני אוהב את זה. עוד מישהו? לא. אני לא מרגיש שאני פרחתי במפגש הזה. אתה עצבנת את הקנטאור, אם זה עוזר. לא, זה בטוח התפקיד, אבל... זה חלק מהדמות, זה למה קובי לא בטוח אם לשנוא אותה או לאהוב אותה. היא מסיקה לו, אבל היא טובה. היא דמות שהיא רוצה להיות ברד, אבל הטאג שלה שואף לאפס. כאילו היא נפלת, וכל פעם שהיא מנסה להטיל לחשים של ברד, היא בעצם סורסר או וורלוק. היא מחושבת שהיא ברד, אבל היא לא. אני כבר רצה לבנות רט פולק, סורסורר וויזר, סורסורר וורלוק, שהוא כמובן צריך למצוא את הסקרים, אבל הוא אך בראש מהיערות, אז כל הקריזמה סקיל שלו באפס. אוקיי, לילה טוב, להתראות, תודה רבה שבאתם. אנחנו כנראה נמשיך את זה לעוד איזה שניים או שלושה מפגשים, נראה כמה ייקח, זה יהיה כיף, אני ממש רוצה שתפגשו כבר את זה נפר. לילה טוב. לא טוב. כן. עידן.